פרשת שמות, שנת תשפ"ד. הפרשה נקראת בשם שמות, וגם החומש שאנחנו מתחילים בעזרת השם בשבת זו נקרא בשם שמות, על שם המילה השנייה בתחילת הפרשה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. ידוע לכולם שבדברי חז"ל הקדושים לא מופיע השם החומש הזה בשם שמות. השם שמות לא נמצא במאמרי חז"ל. כמו שלבראשית יש שם, הוא נקרא בשם ספר הישר, כמו שכתוב בגמרא בעבודה זרה, בדף כ"ה, הלא הם כתובים על ספר הישר. מהי ספר הישר? ספרם של אבות שנקראו ישרים, שנאמר תמות נפשי מות ישרים ותהי אחריתי כמוהו. חומש ויקרא נקרא בשם חומש תורת כהנים, זה השם שלו בדברי חז"ל. הגמרא שואלת מה קוראים בימי המועדים, אומרת הגמרא פרשת המועדות שבתורת כהנים. חומש במדבר נקרא בשם חומש הפקודים, מונים את בני ישראל פעמיים, גם בפרשת במדבר, גם בפרשת פנחס. והחומש האחרון, החומש החמישי, נקרא בשם חומש משנה תורה. אלה השמות שיש לחומש, לחומשים. חומש שמות נקרא בדברי רבותינו, חלק קוראים לו חומש הבנים. היות וחומש בראשית נקרא ספרם של אבות, בחרו לתת לחומש הזה ספרם של בנים. הרמב"ן קורא לחומש הזה בשם חומש הגלות והגאולה. ירדנו למצרים, יצאנו ממצרים, קיבלנו תורה, חומש הגלות והגאולה. והבהג קורא לחומש הזה בשם החומש השני. הוא לא נותן לו שם, הוא נותן לו ספרה, החומש השני. ולמה החומש השני? משום שהבהג סובר, כך מסבירים המפרשים, שהחומש הקודם, חומש בראשית, לא הסתיים. והיות וחומש בראשית לא הסתיים, אז חומש שמות מהווה את ההמשך של החומש הקודם. ולמה הוא לא הסתיים? כי התורה פותחת את החומש הזה בוו החיבור. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. אם יש לך וו החיבור, זאת אומרת שמה? הוא מוסיף על העניין הקודם. כמו שמצאנו פרשת משפטים, כותב רש"י, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כותב רש"י, איפה שכתוב אלה, פסל את הראשונים, איפה שכתוב ואלה, מוסיף על הראשונים. אז אם כתוב אלה המשפטים, מה אלה מסיני, אף אלה מסיני. כשהתורה רוצה לגמור נושא, היא לא פותחת אותו בוו החיבור. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. זאת אומרת שפרש חומש במדבר נגמר, ומתחיל חומש דברים, חומש חדש. אם אתה רואה שהתורה פותחת במילים ואלה שמות בני ישראל, סימן שעדיין לא נגמר החומש הקודם. החומש הקודם ממשיך. והשאלה, למה הוא לא הסתיים? למה החומש הזה ממשיך? אומר הבהג, אם אתה רואה שהתורה כותבת וו החיבור, סימן שהחומש הקודם ממשיך, אז אין לו שם חדש. אז יש בראשית א' ויש בראשית ב', אז לכן הוא קורא לו החומש השני. זה ההמשך של החומש הראשון. מה החיבור ביניהם? הרבה מפרשים, כל אחד מנסה לבאר את הדברים בדעתו שלו, וכבר עסקנו בזה בהרחבה גדולה, ואפילו ראיתי שבספר ברוך יאמר הוא מדבר על זה, אז לא נחזור על דברים שכתובים, אלא נלך בקו חדש. בראש ובראשונה נאמר את התירוצים הפשוטים, לא הפשוטים, הידועים. הראשון שבהם זה התירוץ שמופיע בדברי המפרשים על כך שהיות וחומש בראשית נאמר בתורה בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יזרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. איפה זה בא לידי ביטוי? זה עוד לא היה. עם ישראל ירד למצרים, פרשת ויגש, יעקב אינו יורד למצרים, ומספר בני ישראל שיצאו ממצרים 70 נפש. אבל אתה לא רואה את שיעבוד מצרים, אתה לא רואה את מכות מצרים, אתה לא רואה את דן אנוכי, אתה לא רואה רכוש גדול. זה עדיין לא בא לידי ביטוי. רק ירדו למצרים, וגם שירדו למצרים עדיין לא היו בצרה גדולה. כל זמן שהשבטים חיו, לא התחילה השיעבוד. כיוון שנפטר יעקב אבינו, חז"ל, נסתמו עיניהם וליבם של ישראל. אבל כל זמן שהשבטים היו קיימים, עדיין לא התחילו לשעבד אותם. וימת יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, כשמתו כל השבטים,
ולוי האחרון שמת, אז התחילה השיעבוד, לפני זה לא היה שיעבוד. נו, עד איפה זה בא לזה ביטוי מה שקראנו בברית בין הבתרים? ידוע תדע כי גר זכה בארץ עולהם ועבדו ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי, איפה אתה רואה את זה? אז זה הפרשיות שלנו, פרשת שמות, זה הירידה למצרים, זה ועבדו ועינו אותם, פרשת וערה ובו, זה דן אנוכי, ויש לך בו חצי בשלח, זה אחרי כן יצאו ברכוש גדול. אז יוצא שהפרשיות האלה מהוות את ההמשך של ברית בין הבתרים שקראת בחומש בראשית. אלה הדברים שיש לנו במפרשים. פירוש נוסף, ידוע דברי הרמב"ן, הזכרנו אותו כבר כמה וכמה פעמים, אומר הרמב"ן שהחומש הזה נקרא חומש הגלות והגאולה. אומר הרמב"ן, מתי נחשבו עם ישראל גאולים? לכאורה, אומר הרמב"ן, החומש הזה היה אמור להסתיים בסיום פרשת משפטים. היינו אומרים לומר, חזק חזק ונתחזק. למה? כי הגלות זה פרשת שמות, המכות של מצרים והערה וחצי בו, ברכוש גדול בו ובשלח, ואחרי זה קבלת התורה, כי כל התכלית שירדנו למצרים היה בשביל מה? כדי לקבל תורה, זה התכלית. כמו שכותב האלשך הקדוש בתחילת החומש, ודיברנו על כך כבר כמה פעמים, אומר האלשך, ראוי לכל אדם לדרוש ולטור בחוכמה, מה עשה השם ככה לקדושים אשר בארץ אמה? על מה הם ירדו למצרים? איזה עבירה הייתה להם? אלא מה, אומר שם האלשך הקדוש, שיות שעם ישראל היה מזוהם בזוהמת הנחש, היו צריכים לנקות את זה, איך מנקים את זה? הניקיון הוא בזה שהאדם נמצא בעבודת פרך. אומר לכן, אברהם אבינו גם לא שאל, למה 400 שנה? קדוש ברוך הוא אמר לו, כי זה זמן הניקוי, כך הוא לוקח. ולכן כל זמן שלא יתנקו, אפשר ללכת למעמד הר סיני. אומרת הגמרא במסכת שבת, עם ישראל שהיה בשיעבוד מצרים, התנקה, יכל ללכת לקבל תורה. אומות העולם שלא התנקו במצרים, אז לא יכלו להשתתף במעמד הר סיני. כי הכוח להשתתף במעמד הר סיני צריכים לעבור את התיקון שיש לנו בשיעבוד מצרים. אז לכן יש לנו פרשת שמות, זה שיעבוד מצרים, עד שאתה מגיע לקבלת התורה. שואל הרמב"ן, אם ככה, שסיימנו פרשת משפטים וקיבלנו את התורה, היינו צריכים לומר שם, חזק חזק ונתחזק. שואל הרמב"ן, אז למה יש לך תרומה תצווה כי תישא ויקל פקודי? מה זה קשור לפה? היית צריך לחבר את זה ביחד עם חומש ויקרא, המשכן, כליו ועבודתו. אתה מביא את המשכן, אתה מביא את הכלים של המשכן ואת העבודה שעשו בתוך המשכן, הקורבנות. מה זה החלוקה הזאת? חמש פרשיות של המשכן פה, ואחרי זה עוד עבודת המשכן נמצאת בפרחומש ויקרא. מה החלוקה הזאת? אומר הרמב"ן, דע, שהמעלה הגדולה ביותר שהייתה לעם ישראל, זה כשהיו האבות הקדושים. אז היה ברכה, היה ענן קשור על האוהל, היה ברכה בעיסה, ועם ישראל היה במעמד גבוה מאוד. אומר לנו הרמב"ן, ברגע שהאבות הסתלקו מן העולם, המעלה הזאת נאבדה מאיתנו, אין לנו יותר את המעלה הזאת. מתי חזרנו בחזרה למעלת האבות? אומר הרמב"ן, ברגע שקיבלנו את התורה והקדוש ברוך הוא ציווה לעשות משכן, הייתה להשראה למשכן, השראת השכינה, מעין מה שהיה במעמד הר סיני. אז אומר, אז חזרנו למעלת האבות, וברגע שחזרנו למעלת האבות, נחשבנו גאולים. אז נחשבנו שנגאלנו, אלה הדברים שכותב הרמב"ן בראשית הפרשה. לאחר שלמדנו את זה, אני רוצה רק לעמוד ברשותכם כמה דקות על כמה ראשי תיבות שמביאים גם הבעל טורים וגם החידה להיכנס לימים האלה בעזרת השם בסייעתא דשמיא. כותב בעל הטורים, ואלה שמות בני ישראל הבאים. תיקח את המילה ישראל הבאים, כותב בעל הטורים, היוד והלמד של ישראל והה' והמם של הבאים, קיבלת את המילים מילה. יוד, למד, ה' מם, קיבלת ביחד את המילה מילה. אחרי זה אומר בעל הטורים, את יעקב איש, סופי תיבות שבת. לומר לך שבשביל שבת ומילה ששמרו ישראל במצרים נגלו. הזכות של עם ישראל לגאולה היה בזכות השבת ובזכות ברית מילה. אלה הדברים שהוא מביא. דבר ראשון צריך לדעת שברית מילה במצרים שמר רק שבט לוי. עם ישראל הפר ברית מילה, כמו שכתוב בחז"ל הקדושים בהרחבה גדולה. שבט לוי שמר על זה. שבת זאת מתנה שמשה רבינו השיג לנו, יום של שמירת שבת. הוא בא לפרעה ואמר, לא ייתכן שעם ישראל יעבוד שבעה ימים בשבוע ויעמדו כמו שצריך, תן להם יום אחד חופשה, ינוחו. אמר לו, תבקשה, תבחר יום. ומשה רבינו בחר את יום השבת ונתן איזה מתנה לעם ישראל. לכן אנחנו משבחים את משה רבינו בכל שבת קודש ואומרים, ישמח משה במתנת חלקו.
זה המתנה שבחר את יום השבת, וזה היום שלו בסייעת הדשמיה. אומר לנו בעל הטורים, בזכות מה נגאלנו ממצרים? בזכות שבת ומילה. באה חידה בספרו פני דוד, וכותב אותם ראשי תיבות, אבל לא מישראל הבאים, אלא בני ישראל הבאים מצרימה, סופי תיבות מילה. בני ישראל הבאים מצרימה, סופי תיבות מילה. ובזה רמז, שזמן פרשיות אלו הוא תיקון פגם הברית. הפרשיות האלה הם ההתחלה של ימי השובבים, ולכן הראשי תיבות הראשונים שבפרשה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, סופי תיבות מילה, שזה תיקון העניין. ורמז שמות בני ישראל הבאים ראשי תיבות שביה. חוץ מזה, הראשי תיבות של שמות בני ישראל הבאים, ראשי תיבות של זה שביה. מה זה שביה? שעל ידי שמתפזרו הניצוצות, הם נמצאים בידיים של הסתרא אחרא, בימים האלה, כשאתה עושה את העבודה של השובבים, אתה יכול ללקט חזרה את כל הניצוצות האלה, כשנמצאים בשביה של הסתרא אחרא. איך אתה יכול לתקן את זה? כותב החידה, אם תיקח את המילה ואלה שמות בני ישראל הבאים, סופי תיבות תהילים. הסוף של החמש תיבות האלה זה תהילים. כי קריאת ספר תהילים הוא תיקון לפגם זה. העניין של קריאת תהילים זה תיקון לפגם הזה. וכמו שמובא בשוחר טוב, שהתפלל דוד המלך שהעוסק בתהילים, יהיה כעוסק בנגעים ועלות. אחד שאומר תהילים יחשב לו כאילו עוסק בנגעים ועלות. וידוע שסגולתם של נגעים ועלות, סגולתם לכפר פגם הברית. אלה הדברים שכותב החידה בסייעתא דשמיא. כותב בעל הטורים, ואלה שמות בני ישראל הבאים, ראשי תיבות שביה, ללמדך שאף על פי שהיו בשבי, לא שינו שמם, ואלה שמות, תדע לך שגם שהם היו בשבי, אז מה היה? שמות בני ישראל הבאים, מה ראשי תיבות שלהם? שביה, לא שינו את שמם. בא בחידה ואומר, צריך לקרוא את זה מתחילת הפסוק, לא משמות, אלא ואלה שמות בני ישראל הבאים, מה ראשי תיבות של זה? ושביה. לא שביה, אלא ושביה. מה זה ושביה? כולנו מכירים את הפסוקים שמופיע במה? בשיבה דנחמתה. ושביה, בצדקה, אתה מפתיר את ההפטרה, ושביה בצדקה. מה זו מה לומר שביה בצדקה? לומר לך, ואפשר שרמז הכתוב, שצריך להיות מצפים לישועה, ולהתפלל להשם שיגלנו, ובעיקר הכוונה בתפילה בעבור השכינה שנמצאת בגלות, כמו שאנחנו אומרים בהלל, לא לנו השם, לא לנו, כי לשמך אתן כבוד, כואב לנו על זה שהכבוד שלך מושפל עד שאול תחתיה. וזהו שאנו אומרים, כי לישועתך קיווינו כל היום. אנחנו דואגים לישועה שלך, שאתה נמצא בגלות. לך אין כיסא לשבת, ואין לך מקום שאתה יכול להשרות שם את השכינה, אז כואב לנו את זה. ואפשר שרמז ורשביה בצדקה, ששווים בתשובה בזכות הצדקה, היא השכינה. וניתן להוסיף, כך הוא אומר, שהזמן של התשובה גם באמצעות צדקה, שגם כן הוא חלק עם העניין הזה של הצדקה, בזכות השכינה הקדושה להוציא אותה, מה שנקרא בשפה שלנו, לא קומה שכינתה מאפרה. למדנו קצת את תחילת הפרשה שדורשים גם בעל הטורים וגם החידה על הימים האלה שנקראים ימי השובבים. הייתי רוצה לעסוק היום בנושא שקשור לתקופה הזאת בעזרת השם, וללמוד ממנו אורחות חיים ודרך מוסר לחיי היום יום שלנו, וללמוד מכאן כמה וכמה יסודות בעזרת השם בסייעתא דשמיא עד כמה שידנו משגת. בואו נראה את הדברים בעזרת השם. בפרשת השבוע הקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבינו בסנה. הקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבינו בסנה, אמנם זה נמצא בהמשך, נחזור לתחילת הפרשה, רק אני רוצה להוציא מכאן משהו. כאשר משה רבינו הולך לראות את צאן יתרו, כשהוא הולך לראות את צאן יתרו, הוא רואה מראה. מה המראה שהוא רואה? וירם, כתוב בפסוק, וירא מלאך השם אליו בלבת אש מתוך הסנה. וירא, והנה הסנה בוער באש והסנה איננו עוקל. דבר ראשון צריך לדעת שאש של מטה אוכלת, אש של מעלה לא אוכלת. כך כתוב בחז"ל במדרש. למטה שאתה רוצה להזיק מדורה, אתה צריך להביא קרשים, צריך להביא לו קרטונים, צריך להביא לו צמיגים, אתה צריך להביא לו משהו שהוא אוכל, נפט. אם לא זה, הוא נכבה, אתה לא נותן לו מה לאכול, הוא נכבה. נשארים גחלים עוממות, אבל לא אין לזה. אם אתה רוצה שיש, אתה צריך לספק לו כל הזמן מה לאכול, אחרת הוא לא בוער. אש של מעלה לא צריכה אוכל. אש של מעלה היא שורפת גם בלי אוכל, היא לא צריכה. היא בוערת האש מבלי לאכול. כך אומרים חז"ל,
עושים כמה וכמה הבדלים בין אש של מעלה לאש של מטה. משה רבינו רואה מראה, הסנה בוער באש והסנה אינו נוקל. דבר ראשון הוא מבין שזה לא אש גשמית. אש גשמית צריכה לאכול, ואם הסנה איננו נוקל, פירוש דבר של מה? שהאש הזה היא אש רוחנית, היא בוערת כל הזמן ולא שורפת שום דבר. אין דבר כזה באש גשמית שהיא לא אוכלת. אם יש אש, אז היא אוכלת את העצים ואת הקרשים ואת הקרטונים וכל מה שיש. כאן האש בוערת ולא אוכלת שום דבר. הוא ניגש לראות מדוע לא עיוור הסנה. מה זאת אומרת הוא ניגש לראות מדוע לא עיוור הסנה? הוא מבין שזה לא מדובר כאן באש רגילה, אלא מדובר כאן באש רוחנית. אז הוא רצה לראות את זה. נו, ויומר משה משה, ויומר הנני. ויומר אליו, אל תקרב עלו. שאל נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש. עד כאן הדברים שנוגעים אלינו. בחז"ל הקדושים, במדרש הגדול, אומרים חז"ל, אמר רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה נגלה הקדוש ברוך הוא משמי מרום, והיה מדבר עם משה מתוך הסנה. אומר, מה פתאום הקדוש ברוך הוא עזב את המרומים, וירד לשבת בתוך הסנה, והיה מדבר עם משה רבינו שמה. אומר המדרש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, מה הסנה הזה קשה מכל האילנות שבעולם, וכל ציפור שנכנסת לתוכה, אין יוצאת ממנה בשלום. הסנה הזה, ציפור שנכנסת בתוכו, לא יכולה לצאת החוצה, אלא נחתכת איברים איברים, היא פשוט נחתכת לחתיכות עד שהיא מתה. כך שיעבוד מצרים קשה לפני המקום, מכל השיעבודים שבעולם. ומעולם לא יצא עבד או שפחה בן חורים ממצרים. אומר המדרש, זה מלכודת, מי שנכנס בפנים לא יצא החוצה, אלא אומר מדרש הגדול, הגר. הגר היא היחידה שיצא משם, שנאמר, ויצב עליו פרעה אנשים, וישלחו אותו ואת אשתו ואת כל אשר לו. כך אומר מדרש הגדול. מה כתוב כאן? אומר לנו חז"ל, דע לך, המכשיר הזה, העץ הזה שנקרא סנה, הוא שיח של קוצים. הוא שיח של קוצים, שהקוצים שלו פנימיים, שאתה מסתכל בחוץ, אתה לא רואה כלום. אתה רואה משהו חלק, מקופף. שנכנסת הציפור פנימה, היא פשוט נלכדת, היא לא יכולה לצאת. למה? כי הכל מוקב כאן בשפיצים. כמו אתה נכנס לחנייה, נכון? אז אם אתה יוצא, אז השפיצים יורדים. אם אתה נכנס הפוך, הולכים לך צמיגים. אותו דבר, זה שם עם שפיצים, ואתה נכנס בפנים, אתה לא רואה אותם. אתה נכנס חלק. ברגע שאתה רוצה לצאת, אז השפיצים יוצאים החוצה, הם כביכול נפתחים, אתה נלכד, אתה רוצה לצאת החוצה, אז הציפור נחתכת לחתיכות, היא רוצה להשתחרר, היא לא מצליחה להשתחרר, הלוך חזור, הלוך חזור, היא לא מצליחה עד שהיא נחתכת למטה. בדמיון, אני חושב, מה שהתכוון רבי שמעון בר יוחאי לומר, הציפור זו כנסת ישראל. למה הציפור זו כנסת ישראל? כי בברית בין הבתרים שהזכרנו מקודם, מה כתוב? שאברהם אבינו חתך את כל בעלי החיים לשתיים, חוץ ממה? את הציפור, לא בתר. את הציפור הוא השאיר. מה זה ציפור? אומר שם רש"י, זו כנסת ישראל של מצלה לשיפור. תתחילי, אחותי, רעייתי, יונתי. יש הרבה דוגמאות שנמשלנו לציפורים. נו, נפלא ביותר. את הציפור לא בתר. כנסת ישראל נכנסת לתוך הסנה ולא יכולה לצאת. היא סגורה שם, נכנסת לתוך מצרים ולא יכולה לצאת. דבר אחר, אמר רבי יוסי, ולמה נגלה אליו הקדוש ברוך הוא מתוך הסנה? אלא מה דרכו של סנה? אדם מכניס ידו לתוכו ואינו ניזוק, כשאתה מכניס את היד בפנים לא קורה לך כלום. כיוון שבא להוציא, הקוצים כפופים כלפי מטה, אתה לא רואה אותם. כיוון שבא להוציא אותו מתוכו, את ידו הקוצים תופסים אותה, ולא יכולים להוציא את היד החוצה. כך, כשירדו ישראל למצרים, עם ישראל ירד למצרים, מה קרה? אמרו להם, מצרים, בבקשה, במיטב הארץ יושבת עבדך, בבקשה, אתה יכול לשבת פה, במיטב הארץ, הכל בסדר גמור. כיוון שביקשו לצאת, תפסו אותם שנאמר, וגם את ישראל לא אשלח. בא שחר לתורה, ואומר שהמילה מצרים מלמדת על בסגנון של הסנה. למה מצרים? היא מתחילה במם פתוחה, ומסתיימת במם סתומה. מה זה אומר? מם פתוחה, אתה יכול להיכנס, אבל אחרי זה אתה ננעל, לא יכול לצאת. זה הסנה, זה אותו עיקרון של המילה מצרים. פותח במם פתוחה, ומסמם במם סגורה. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. אני רוצה רק ללכת עוד שלב אחד, פרקי דרבי אלעזר. אומרים חז"ל, בפרקי דרבי אלעזר בפרק מ', הקדוש ברוך הוא ירד לעולם הזה כמה וכמה פעמים. הירידה החמישית ירד לסנה, שנאמר, וירד להצילו מיד מצרים. והניח כל ההר, הניח את המקום שלו, וירד לתוך הסנה. והסנה, אומר הפרקי דרבי אלעזר, מסמל צרה וצוקה,
וכולו קוצים ודרדרים. ולמה שכן בתוך צרה וצוקה? למה הקדוש ברוך הוא שם ישב ודיבר עם משה? אלא שראה את ישראל בצרה גדולה לקיים מה שנאמר בכל צרתם לא צר. אם עם ישראל נמצא בצרה, הקדוש ברוך הוא איתם בצרה. זה מה שכתוב, בכל צרתם לא צר. יחיד שנמצא בצרה, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו, שנאמר, אמו אנוכי בצרה. היחיד זה אמו, והרבים זה בכל צרתם לא צר. בא המשך חוכמה, המשך חוכמה נמצא בפרשת וישלח, ואומר כמה וכמה יסודות חשובים. אומר לנו המשך חוכמה, כתוב בתורה בפרשת וישלח, שאחר שיעקב אבינו נערך למאבק שהיה לו עם עשיו, כתוב, ותעבור המנחה על פניו, והוא לן בלילה הוא במחנה. כשאתה קורא את הפסוק הזה, בלי הפירוש של המשך חוכמה, מה כתוב כאן? המנחה עברה על פניו, והוא נשאר לישון שם. מי זה נשאר לישון? יעקב אבינו, זה פשוטם של דברים. והוא, לן בלילה הוא. כותב המשך חוכמה, אתה יודע מי לן במחנה? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נקרא בשם הוא. זה מה שכתוב בפסוק. וישם בלילה, ההוא במחנה. מי זה ההוא? והוא לן בלילה, ההוא במחנה. מי זה בהוא? הקדוש ברוך הוא נקרא והוא. הוא ישן שם. שנאמר, אף אני באקטה, גם אני אמצא איתו ביחד בצרה. למה? לקיים מה שנאמר, אמו אנוכי בצרה. קדוש ברוך הוא גם נמצא איתו בצרה, לקיים מה שנאמר, אמו אנוכי בצרה. וכן דרשו, והוא אסור בזיקים. מה זה והוא אסור בזיקים? אז כדי להבין את זה, בוא נלמד ביחד. נקדים את המאוחר, אבל כדאי ללמוד את זה, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא. במדרש, בסוף ספר ירמיהו, ואותו דבר מופיע בפתיחה לאיכה, באות למד זין, בשתי מקומות, זה כמעט אותה מילים, מסופר. כאשר נבוזרדן הגיע לירושלים, וכמובן, הגלה את עם ישראל לבבל, אומר המדרש, שהיה ויכוח בין הקדוש ברוך הוא לבין משה רבינו. התנהל ויכוח, כך אומר המדרש, בין ירמיהו הנביא לבין הקדוש ברוך הוא. מי ילווה אותם לבבל? הם יורדים לגלות בבל, מי הולך איתם ביחד? ומי נשאר עם שארית הפליטה בירושלים? אחד צריך לרדת איתם, ואחד צריך להישאר עם שארית הפליטה בירושלים. האם ירמיהו ילך איתם לבבל, והקדוש ברוך הוא יישאר עם השארית הפליטה, או להפך? ירמיהו יישאר עם שארית הפליטה, והקדוש ברוך הוא ירד למצרים. אמר לו ירמיהו הנביא, ריבון העולמים, אם אני הולך עמהם, מה אני מועיל? מה אני יכול לעזור? אני אלך איתם, אני יכול לעזור משהו? אלא שהבורא ילך איתם, והוא יועיל יותר. הבורא ילך איתם, והוא ודאי יכול לעזור להם יותר מאשר ירמיהו הנביא ילך איתם. אומר המדרש, שלושה דברים ציווה נבוכדנצר את נבוזרדן על ירמיהו. וכשהוא בא להילחם על ירושלים, אמר לו שתשמע, בירושלים נמצא ירמיהו הנביא, אני מזהיר אותך. אני מזהיר אותך. מה? שים עיניך עליו, בבקשה, תשמור עליו, כבבת עיניך. ואל תעש לו מאומה רע, אל תעשה לו שום דבר רע. והיה ירמיהו רואה קט של בחורים, שילולים בקולרים, הוא ראה בחורים קשורים בחבלים, בשרשראות, היה הולך ומכניס ידו ביניהם. הוא הכניס את עצמו ביניהם וקשר את עצמו ביחד עם הבחורים שהיו עם הקולרים. והיה בא נבוזרדן ירמיהו הנביא, ומעבירו מהם, מושך אותו החוצה מהבחורים, ואומר, אני לא אתן לך לקשור את עצמך. אמר לו נבוזרדן, חד מנטלט, אני לא מבין, אחד משלושה דברים יש בך. מה יש בך? או הוא אומר, דבר אחד, שאתה נביא שקר, הרי התנבאת שזה מה שיהיה. אמרת שיהיה חורבן, ואמרת שילכו לגלות. הנה, אז זה קרה, אז מה אתה ואתה קושר את עצמך? או מבעד בייסורים אתה, טיפור מספר 2, או שופר דמים אתה, מה בדיוק אתה עושה? אומר המדרש, וכשהיה ירמיהו חוזר, היה מוצא, כשהוא חזר מבבל, בחזרה לארץ ישראל, הוא מצא על הרצפה אצבעות, ידיים ורגליים קטועות, ומושלכות בדרכים. למה? כי כידוע לכולם שנבוזרדן אמר שכל מי שיבכה, הוא יוריד לו איברים. אז כל מי שבכה, הוריד איזה יד, הוריד איזה רגל, היו מושלכים על הרצפה. כשחזר ירמיהו מבבל, הוא חזר מבבל, הוא לקח שק והכניס את כל העצמות, את הידיים ואת הרגליים, והיה מחבקן ומנשקם. היה מחבק את הידיים האלה ואת הרגליים האלה, את האצבעות האלה, והיה מנשק אותם. הוא בוכה עליהם ואומר, בניי,
לא כך אמרתי לכם. תנו להשם אלוקיכם כבוד בטרם יחשיך, ובטרם יתנקפו רגליכם. הזהרתי אתכם שזה מה שיהיה. אז היה בוכה, לא אמר להם ישראל, אבל הוא בכה בעצמו. הוא אמר, תראה, אמרתי להם שזה מה שיהיה. הנה הידיים, הנה הרגליים. והיה מנשק אותם ומחבק אותם. נטלו הגלויות עיניהם, וראו את ירמיהו שפרש מהם. ירמיהו אמר לכולם, אני חוזר בחזרה לירושלים. הגעתם לבבל, עכשיו צריך ללכת לטפל באנשים שנמצאים בירושלים. גאו כולם בבחייה וצפחו. רבינו ירמיהו, הרי אתה מניחנו. מה, אתה משאיר אותנו ואתה הולך? שם בחוש שנאמר, הנערות בבל, שם ישבנו גם בחינו. מה צריך לומר גם בחינו ובחינו? מה זה גם בחינו? פעם נוספת. מה פעם נוספת? שעכשיו ירמיהו הולך. אמר עליהם ירמיהו, מעיד אני עליי שמיים וארץ, שאילו בחיתם בחייה אחת, בעודכם בציון, לא הייתם גולים. ירמיהו הנביא, שברח מן הגלות, הוא היה משוחרר מן הגלות. ירמיהו לבוזרדן אמר לו, למוחדנצר אמר לבוזרדן, אני מזהיר אותך, שלא תיפול שערה משערות ראשו של ירמיהו הנביא. כידוע לכולם, דיברנו על זה כבר בעבר, שירמיהו ולבוכדנצר היו חברי ילדות. דיברנו על זה פעם, הבאנו את דבריו של רבי חיים קניבסקי זצ"ל, דיברנו על זה בהרחבה גדולה, מה שכתוב בפסיקתא. הזהיר אותו, אני מזהיר אותך שלא תיפול שערה משערותיו של ירמיהו. רבותיי, ירמיהו היה לו דרכון דיפלומטי, יכל ללכת, להיכנס, ללכת הביתה, לחזור. מה הוא עשה? כשיצאו לגלות, אתם יודעים מה הוא עשה? הלך וקשר את עצמו בקולרין עמהם, והלך איתם לבבל. הלך איתם לבבל. מה? קשור! נבוזרדן מושך אותו, מושך אותו החוצה. אומר ירמיהו לא מרשה, דוחף אותו, אומר, תעזוב אותי. וקושר את עצמו בקולרין. בחזור, הוא לוקח איתו את כל האיברים, ומנשק אותם ובוכה עליהם. זה ירמיהו הנביא. אומרים חז"ל, אבל כתוב בפסוק, והוא אסור בזיקים. מופיע בירמיהו בפרק מ'. מי זה והוא אסור בזיקים? לכאורה, מי אסור בזיקים? אמרנו הרגע. שירמיהו הנביא בשעה שהלך, וכיו כולם קשורים בחבלים, אז הוא קשר את עצמו עמהם. אומרים חז"ל במדרש איכה, והוא אסור בזיקים. אתה יודע מי אסור בזיקים? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא קשר את עצמו בחבלים, לקיים מה שנאמר, בכל צרתם לא צר. לקיים בעצמו, אמו אנוכי בצרה. עם ישראל יורד לגלות בבל, יורד לגלות בבל, ירמיהו קושר את עצמו, והקדוש ברוך הוא קושר את עצמו. והוא אסור בזיקים. למה? אם הקדוש ברוך הוא נמצא בסנה, ומשה רבינו שואל אותו, מה אתה עושה בסנה? מה אתה מחפש בסנה? מה הוא אמר לו? אם הבנים שלי נמצאים כאן בשיעבוד מצרים, ואף אחד לא יכול לצאת החוצה, אני יושב בתוך השיח הזה, שמי שנכנס בפנים לא יכול לצאת. אומר הפסוק, והוא אסור בזיקים. מי זה הוא אסור בזיקים? כשהושלחו ישראל בבבל, אומר המדרש באיכה פרק למזיים, הוא אסור בזיקים, אמר רבך, כביכול הוא, הקדוש ברוך הוא, אסור בזיקים. וכך אומר תוספות במסכת סוכה בדף ממהי. אנחנו אומרים בהושענות, אני והו הושיענה. מי זה אני והו הושיענה? אומר תוספות, אני זה הקדוש ברוך הוא, והוא זה גם הקדוש ברוך הוא. איפה אני? נאמר בספר יחזקאל, בפרק א', ואני בתוך הגולה. השעם ישראל נמצאים בגולה, הקדוש ברוך הוא נמצא איתם בתוך הגולה. אמר הקדוש ברוך הוא, האומה שלי בגולה, אני איתם ביחד. זה מה שנאמר, ואני בתוך הגולה. עם ישראל קשורים בחבלים, אני איתם ביחד, והוא אסור בזיקים. לכן אנחנו אומרים בהקפות, אני והוא, הושיענה, ריבונו של עולם, כך מסביר שם תוספות, במסכת סוכה, באמצע עמוד, אומר תוספות, אני והוא הושיענה, שמקשים מהקדוש ברוך הוא, שיחלץ את עצמו, מתוך ההצרה שנמצא, שהוא קשור שם. למדנו מכאן, שהמילה הוא, זה כינוי לקדוש ברוך הוא. וכך כותב רבינו בחיי, בשעה של יזר הגיע, לביתו של לבן ובתואל, לקחת את רבקה, מה כתוב בפסוק? ויהי הוא טרם קילה לדבר, והנה רבקה יוצאת. שואל רבינו בחיי, מה זה והוא, והנה הוא טרם מחלה? צריך לראות פתור. טרם קילה לדבר, ורבקה יוצאת. מי זה הוא? ויש להתבונן בתוספת המילה הוא, אבל הוא שמו של הקדוש ברוך הוא. וכן הוא אומר, הוא עשנו, ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. אז זה הכינוי של הוא. וכן מצאנו בעוד כמה פעמים,
הכינוי הזה, איפה מופיע? בשעה שבנות לוט הגיעו למערה, מה הם מוצאים שם בתוך המערה? יין! רבותיי, בתוך מערה אין סניפים של כרמל מזרחי. מה פתאום יש שם יין? אתם יודעים מי שם שם את היין? מי שם שם את היין? הקדוש ברוך הוא שם אותו בששת ימי בראשית, שלח שיש שם יין. אתה יודע למה? כדי שיצא דוד מלכה משיחה. בשביל זה הוא שם את זה שם. מה כתוב בפסוק? ותשקנה את אביהם יין בלילה הוא. שואלים הפרשים, מה זה בלילה הוא? היה צריך לומר מה? בלילה ההוא, כמו שמצאנו. בלילה הוא, נדדה שנת המלך. מה זה הוא? הקדוש ברוך הוא. אותו דבר איפה מצאנו? בשעה שהחמור של יששכר, של יעקב אינו, עשה רעש, ומזה לאה יצא לקראתו וקרא לו לכנס לתוך האוהל, זה מה שאמר יעקב אינו, יששכר, חמור גרב, כתוב בפסוק, וישכב עמה בלילה הוא, מה זה הוא? הכוונה שוב לקדוש ברוך הוא שדאג שהחמור ינער, וברך החמור ינער אז לאה תצא, תצא לאה ותגיד שחור שחתיך בדודה אבני, וככה יצא לעולם יששכר, אז שם הקדוש ברוך הוא מעורב. אם ככה למדנו מכאן דבר, שכמו שהקדוש ברוך הוא נמצא בסנה, בשעת צרה וצוקה, הקדוש ברוך הוא נמצא עם עם ישראל בגלות, כמו שכתוב, והוא אסור בזיקים, ואותו דבר שעם ישראל נמצא בגלות בבל, והוא, אומר הפסוק, ואני בתוך הגולה, הקדוש ברוך הוא נמצא שם, לקיים מה שנאמר, מחד גיסה, אמו אנוכי בצרה, ומאידך גיסה, בכל צרתם לא צר. עד כאן הדברים שלמדנו בסייעתא דשמיא. אחרי שלמדנו את זה, נוכל בעזרת השם להיכנס לתוך סוגיה שהיא הליבה של פרשת השבוע. הגמרא במסכת תענית, בדף י' א', אומרת הגמרא, לעולם יצער אדם עצמו עם הציבור, שכל המצער עצמו עם הציבור זוכה ורואה בנחמת הציבור. שהציבור נמצא בצער, בן אדם צריך להיות איתו ביחד באותו צער. אומרים חז"ל, תנו רבנן, בזמן שישראל שרויים בצער, הוא פירש אחד מהם, אם עם ישראל נמצאים בצרה, ואחד פרש, אומר, אני לא מדאיג אותי הצרות. באים שני מלאכי השרת, שמלווים אותו לאדם, ומניחים לו ידיהם על ראשו, ואומרים, פלוני זה שפירש מן הציבור, אל יראה בנחמת הציבור. פלוני זה שפרש מהציבור, שלא יראה בנחמה שלו. תניא אידך, בזמן שהציבור שרוי בצער, אל יאמר אדם, אלך לביתי, ואוכל, ואשתה, ושלום עלי נפשי. יש צרה, אנשים נהרגים, אומר, מה זה מעניין אותי, הכל בסדר. אלך הביתה, אוכל, אשתה, מה שאני רגיל לאכול אני אוכל, אני אשתה מה שאני רגיל לשתות, ואני אשן על המיטה, פיליפ אוסטרופדי מתכוונן, הכל בסדר גמור. אדם שעושה את זה, ואם עושה כן, עליו הכתוב אומר, והנה ששון ושמחה הרוג בקר ושחוט צאן, אכול בשר ושתות יין, אכול ושתו כי מחר נמות. מה כתיב בתרי? מה הפסוק הבא? ונגלה באוזני השם צבקות, אם יכופר האבון הזה לכם עד תמותון. אתם יודעים איפה מופיע הפסוק הזה פעם נוספת? בגמרא במסכת יומא, בדף פיוו, מביאה הגמרא ארבעה חילוקי כפרה. עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה, מוכלים לו מיד. עבר אדם על לא תעשה, אומרת הגמרא, תשובה תולה, ויום הכיפורים מכפר. עבר אדם על מיתות בדין וקראת, תשובה תולה, יום הכיפורים תולים ואיסורים מכפרים. עבר אדם על חילול השם, אומרת הגמרא, לא יעזור. לא תשובה, ולא יום הכיפורים, ולא איסורים. עד מתי? עד יום המוות. שנאמר, ונגלה באוזני השם ספקות, אם יכופר האבון הזה לכם, אתם מותון. רבותיי, למה? איזה חילול השם יש כאן? אם אדם הולך ואוכל ושותה, איזה חילול השם? שנאמר, ונגלה באוזני השם ספקות, אם יכופר האבון הזה לכם, אתם מותון. איפה מתנו חילול השם? כותב רשי. רשי, שם על הפסוק הזה. אם העם ישראל נמצא בצרה, הקדוש ברוך הוא נמצא בצרה. הקדוש ברוך הוא באבל. ואם אתה אוכל ושמח בשעה שהקדוש ברוך הוא נמצא באבל, זה חילול השם. מה חילול השם? הקדוש ברוך הוא בצער, הקדוש ברוך הוא באבל. איך אתה יכול לנהל חיים רגילים? אז אם אתה מנהל חיים רגילים בעת הזאת, זה חילול השם. כותב אברבנאל, רבותיי, נחלת אבות, במשנה באבות. אסור לאדם גדול לפרוש מן הציבור, ושיהיה נושא בעול עם חברו. ולכן מה? ומזה ילמדו הכל, ויהיה מזכה הרבים. אם הראו את הצדיק שכך הוא עושה,
שהוא לא פורש מן הציבור, אלא מה? הוא נושא בעול, יהיה בזה זיכוי הרבים. ואמרו בראש השנה דף י' זין, הפורש מן הציבור הוא מאלה שאין להם חלק לעולם הבא. ובתענית י' א' אמרו, שאינו רואה בנחמת הציבור, ובכלל זה, ביות הציבור בתענית ובצרה, הנשיא וראש הישיבה לא יהיה אוכל ושותה בחדרי חדרים. אתה נמצא, הציבור נמצא בצרה, אומר, אני אוכל בחדר שלי, אף אחד לא רואה. ולא יחשוב ביותו תורתו אומנותו, פטור מזה. אני תורתי אומנותי, אני פטור מהעניין הזה. ועליו נאמר, כותב אברבנאל, בספרו נחלת אבות, ועליו נאמר, ונגלה באוזני השם צבקות, אם יכופר העוון הזה לכם אתם מותון. ועליו אמרו, המחלל שם שמיים בסתר, המשנה במסכת אבות, בפרק ד'. אלה הדברים שכותב אברבנאל. אם אלה הדברים, בואו ניכנס לפרשת השבוע, ונלמד אותה קצת לעומק, כמה שידנו משגת בזמן הקצר שיש לנו. רבותיי, פרשת השבוע עוסקת בדמותו של משה רבנו. משה רבנו הוא הדמות המרכזית שמהפרשה הזאת, ועד לעיני כל ישראל, הכל עוסק עם משה רבנו. התורה נקראת השמו, זכרו תורת משה עבדי, התורה לפי שמסר משה נפשו עליה, התורה נקראת על שמו. רבותיי, שימו לב, פותחת הפרשה ואומרת, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. התורה לא מספרת מי ההורים שלו. אתה רוצה פרטים על ההורים, בעזרת השם שבוע הבא, וילך אמרם ויקח את יוכבד. כותב המהר"ל בגור אריה, וכבר דיברנו על כך בעבר, אומר המהר"ל, שלא תדמיין שמשה רבינו נולד בגלל שאבא שלו אמרם. משה רבינו, מבחר המין האנושי, היה אמור להיוולד, ולא משנה לנו מי האבא שלו. אם לאבא שלו קוראים אברהם, ולאישה קוראים שרה, אם לאבא שלו קוראים דוד, ולאשתו קוראים דבורה, זה לא משנה לנו מי. אין לנו שום נפקא מינה מי זה. הוא היה צריך לבלט בשבט לוי. לכן כתוב, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. הדבר שהוא צריך לבלט בשבט לוי, ותכף נראה מה המעלה של שבט לוי, מדוע שם הם נולדו. יפה מאוד. אומרת התורה, שבט לוי, התורה לא מציינת שום דבר בפרשה. מי זה אחות שלו? שום דבר, פרשת שבוע הבא יהיה כל הפרטים, כרגע אין לנו פרטים. אומרת התורה, לאחר שמשה רבינו נולד, כתוב, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, תכף נבין מה זה המילה ויקח, ותר האישה ותלת בן, ותרא אותו כי טוב הוא ותצפנהו שלושה ירחים, החביא אותו שלושה ירחים. יש שאלה בחז"ל, האם הוא נולד בחודש השישי, לכן היא יכלה להחליף, או בגלל שגירש, אמרם גירש את יוכבת, היא כבר הייתה מעוברת קודם לכן. אז הם לא ידעו שהייתה מעוברת קודם לכן. כמה דעות יש בחז"ל. ולא יכלה עוד הצפינו, ותיקח לו תיבת גומר, ותחמרה בחמר ובספת, ותשם בה את הילד, ותשם בסוף, השפת היור, ותצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. ותר את בת פרעה לרחוץ על היור, ונערותיה הולכות על יד היור, ותר את התיבה בתוך הסוף, ותשלח את עמתה ותיקחיה. עם הכוונה לשפחה, או שלחה את היד שלה, והיד התארכה, גמרה בסוטה, במדרשים. ותפתח, ותראו את הילד, והנה נער בוכה, ותחמול עליו, ותומר מילדי העברים זה. אלה הפסוקים שנתעכב בהם בעזרת השם בסייעת הדשמיה היום. מה זה ותתצב אחותו מרחוק? בת כמה אחותו? מדובר כאן על תינוק בן 3 חודשים. בת כמה אחותו? בת 6, בין 5 ל-6. זאת הייתה, זה הגיל של אחותו. נו, נפלא ביותר. בשביל מה היא עומדת שם? בשביל מה היא עומדת שם? ותצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. בשביל מה היא עומדת שם? מה יכולה להעיל? יבוא מצרי אחד ורואה את התיבה. מה הוא עושה? לוקח מקל, עושה פיופ, והתיבה מתהפכת לצד השני, ושלום על ישראל, מה את יכולה לעזור? בתוך שנייה אחת הילד שוקע בתאומות, היאור, אין זכר ממנו. אז בשביל מה את עומדת שם? עומדת שם, ותתצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. רבותיי, דבר ראשון כתוב כאן דבר נורא. הגר, כשהבן שלה הולך למות ונמצא בסכנת חיים, מה היא עושה? זורקת אותו, אין לה שום דבר. והתרחקה כמתחווה קשת, כי אמרה, אל הרי במות הילד, לא רוצה לראות אותו מת. מה זה כמתחווה קשת? כותב הפענח רזה שם. ידע שמה? ישמעאל היה רובה קשת. אומר, ברגע שהאופטלגין יתחיל לעבוד, הנורופן יתחיל לעבוד, ירד לחום של ישמעאל, הוא יקום על הרגליים, מה הדבר הראשון שהוא יעשה? אתם יודעים? הוא יהרוג אותי. ככה אמרה אמא שלו,
אמר את הגר, היא הכירה את הצ'אצ'קה שלה, אמר רק יהיה בריא, הדבר הראשון שורה מחסל אותי. אז לכן התרחבה, התרחקה כמתחווה קשת, אמרה רק שלא יחסל אותי, תפסה מרחק למרחקים. מרים הנביאה, ילדה בת שש, ההורים שלה לא יכולים להיות שם. למה? אם יתפסו אותם, למה לא מסרתם אותם למצרים? שמו את מרים הנביאה, מרים הנביאה ילדה בשש, יפה מאוד, מה? פתת הסבך אותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. שואלת הגמרא, מה? בשביל מה שמה אותו? דבר ראשון אומרים חזל, כל הזמן שהיא שמרה עליו כמה, חזל, בשכר שעה ששמרה מרים על משה רבנו, המתין לה כל עם ישראל שבוע שלם. כמו שכתוב בתורה, בסוף פרשת בעלותך, והעם לא נסע עד יאסף מרים. כך כתוב בפסוק. כך אומר רש"י, זה הכבוד שניתן לה, בשביל שעה אחת שהמתין לה למשה רבנו כשהוא שלח ליאור. נפלא ביותר. טוב, רבותיי, באים חז"ל, בגמרא במסכת סוטה, דף י"ב, ושואלים שאלה, מה זה ותצב אחותו מרחוק? מה היא מחפשת שם? לדעה מה יעשה לו. אומרת הגמרא סוטה י"ב, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי, מה זה וילך? לאן הלך? מה זה וילך? צריך לומר, ויקח בן לוי את בת לוי, מה זה וילך? אומרת הגמרא, אומר רב יהודה שהלך בעצת ביתו, מה שהוא הלך, הוא הלך לפי עצה שנתן לו הבת שלו, תנא, אמרם גדול הדור היה, אמרם היה גדול הדור, לא היה כל מיני גדול הדור, אחד היה, אמרם היה גדול הדור, אחד יחיד ומיוחד, הוא מועץ גדולי התורה, הוא מועץ חכמי התורה, הוא הכל הוא, אחד, אמרם, יפה מאוד, אמרם גדול הדור היה, כיוון שגזר פרעה הרשע, כל הבן הילוד היורה תשליחו, אמר לשווא אנו עמלים. את הבן שלו הוא קרא בשם אהרון, כך כתוב בחז"ל, על שם שהתחילו לזרוק כל אישה בהיריון, התחילו לרשום אותה כדי לדעת מתי היא תלד. קרא לבן שלו אהרון על שם הדבר הזה. יפה מאוד. ואז מה עשה? באותו רגע שורה לשווא אנו עמלים. למה עמלים כך עכשיו? למה עמלים? כי בעזרת השם בליל הסדר נאמר, את עמלינו, מי זה עמלינו? אלו הבנים. פירוש הדבר שהבנים, זה נקרא בשם עמלינו. לשווא אנו עמלים. התינוק נולד, הוא ראיתם על האובניים, איבנו ועמיתן אותו. רבותיי, יהיו שפרה ופוע היו מילדות. אתם חושבים שרק שפרה ופוע היו מילדות? ראיתי היום מפרשים שאומרים, כל המילדות קראו להם שפרה ופוע. אחת הייתה מילדת, ואחת הייתה פוע, אחת הייתה פועה לבלד. זה לא אחד, לא אחד, היו מלא מילדות. רק אנחנו מכירים שפרה ופוע, אנחנו מכירים את יוכבת ומרים. אבל היו הרבה מילדות. פירוש הדבר מה? היו תופסים תינוק, נולד, רואים שזה בן, הורגים אותו, זורקים אותו ליאור. השם ירחם. אמר אמרם, בשביל מה? נולדים ילדים, זורקים אותם למים. החליט לגרש את אשתו. לגרש את אשתו. הוא כבר קיים מצוות פור ורבו. יש לו מה? יש לו את מרים ויש לו את אהרון. אמרנו, אומר, אני יכול להתגרש. בקיצור, זה מה שהוא אמר. הלך וגרש את אשתו. באה אליו מרים הנביאה ואמרה לו, אבא, גזרתך קשה משל פרעה. למה? שפרעה לא גזר אלא על הזכרים. ואתה גזרת גם על הזכרים וגם על הנקבות. אתה גזרת, אתה רוצה שמה? פרעה רוצה לקחת את הזכרים, נקבות. יכולות להישאר. נקבה, יכולים 10 נקבות להתחתן עם זכר אחד. זה לא בעיה. אלא מה? אתה גזרת, לא יהיה לא בנים ולא בנות. אז זה רק שלך קשה. חוץ מזה, אתה גזרת, פרעה גזר רק בעולם הזה. זרקו ילד ימיים, הוא מגיע לעולם הבא, יש לו כיסא. אתה גזרת גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. למה? מי שלא מגיע לעולם הזה, אין לו כיסא בעולם הבא. הגמרא בסנהדרין כ"י שואלת, ממתי יש את הילד מקום בעולם הבא? ממתי? אחד אומר, אומרת הגמרא, אחד אומר מי שנולד. מהרגע שהוא נולד. אחד אומר מי שנזרע, אפילו מה שנקרא נפל. נפל. אישה עם פילה אחרי חודשיים. יש לו כבר כיסא לעולם הבא, אתה לא יודע אם זה בן, בת, אתה לא יודע כלום. יש לו כבר כיסא. אחד אמר לא, ממתי? אומרים חז"ל, משעה שנימול, רק אחרי ברית מילה. אחד אומר לא, משעה שסיפר, מהרגע שהוא יכל לדבר. אחד אמר מהרגע שהוא אומר אמן. כל מיני דעות, הגמרא מביאה שם בסנהדרין ק"י עמוד ב'. רבותיי, נשאלת השאלה. אומרת לו מרים הנביאה, אבא, לשיטה הזאת של נפל, יש לו חלק לעולם הבא. ואדם שתינוק שנולד ומת, יש לו חלק לעולם הבא. תראה מה שאתה עושה. כדאי לסחוב עובר 9 חודשים ברחם, שאחר כך יתפסו אותו ויזרקו אותו למים? בשביל מה? כדי לתת לו כיסא בעולם הבא.
אומרת מרים הנביאה, אבא, כדאי לעשות את הדבר הזה. להביא ילד לעולם, אחר כך ימות, העיקר שיש לו כיסא לעולם הבא. פרעה גזר, ספק גזרתו מתקיימת, ספק אין גזרתו מתקיימת. אתה גוזר, ודאי גזרתך מתקיימת, שמו שכתוב בפסוק, ותגזר עומר, ויקום לך. עמד והחזיר את אשתו, עמדו כולם והחזירו את נשותיהם. עד כאן הגברה. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. בבקשה, בואו תתבוננו. תתבוננו, רבותיי, התבוננות עמוקה. אמרם דול הדור, אתם תארים לעצמם, לפני שהוא נתן את ההחלטה להתגרש, הוא ישב וחשב על ההלכה מכל הצדדים. פרורבו, לא פרורבו, בנים בנות. הוא חשב, כל השאלות באו לפניו על השולחן, כל מה שהוא היה הוא גדול הדור. והחליט להתגרש. החליט להתגרש, לעשות מעשה. באה הבת שלו, אמרה לו, אבא, החישוב שלך לא נכון. אומרת לו את זה, ואחרי שהיא אומרת לו את זה, הוא אומר, את צודקת, והולך ומחזיר את אשתו. רבותיי, אנחנו שואלים בינינו, כמובן, זו שאלה גדול בתורה. אתה אומר משהו אחד, ומחר אתה חוזר בך, כי הבת שלך אמרה לך, איך זה מצטייר? איך זה מצטייר? גדול הדור, אז אם היה בא גדול הדור אחר, ואומר לו, כבוד הרב, מצאתי תוספות רית, שאומר לו ככה, מצאתי, הבת שלך, בת שש, תגיד, למה הרב חזר בו? הבת שלו אמרה לו. אז נעשה אותה גדול הדור. לא? אומר אמרם, אני לא מתבייש מאף אחד. אם טעיתי, אני אומר טעיתי. וחוזר בו. קבל את האמת ממי שאמרה. לא משנה מי הוא. לא משנה. אתמול אמרת ככה, היום אמרת ככה. זאת האמת, מקבלים אותה. מה הוא זכה? הוא זכה שעמוד האמת, שנתן תורת אמת לעם ישראל, מוישה רבינו יצא מצאצאיו. זה הזכות. הזכות היא שאדם שהולך אחר מידת האמת, זוכה שהבן שנתן לנו תורת אמת, מוישה רבינו יצא מצאצאיו. זו המתנה שהוא זכה. עם אלה הדברים, אני רוצה להביא דבר יפה מאוד. לא זוכר איפה זה כתוב. אם מה לא תה, אולי בתפארת שלמה מרדומסק, אבל אני לא בטוח. אני אומר אותו, לא שלי. ודאי שלא תחשדו בי, זה לא שלי. זה כתוב באיזה מקום. בוא נראה פסוק בפרשת בשלח, בעזרת השם. עם ישראל יותר ממצרים, ברוך השם, והקדוש ברוך אומר למשה רבינו, תשמע, אני מבקש ממך לעשות יוטרן. אתם יודעים מה זה יוטרן? פרסה. עושים פרסה, חוזרים בחזרה. וידבר השם אל משה לאמור, דבר את בני ישראל, וישובו ויחנו לפני פי החירות, בין מגדול ובין הים. נכחו לפני בעל צפון, נכחו תחנו על הים. ואמר פרעה לבני ישראל, לבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר, וחיזקתי את פרעה, ורדף אחריהם, ויכבדה בפרעה וכל חילו, וידעו מצרים, כי אני השם, ויעשו כן. זה הפסוק. מה אומר הקדוש ברוך הוא? חוזרים בחזרה, בבקשה. למה? פרעה שחרר אותם לשלושה ימים, הוא רואה שעם ישראל יוצא, הוא עדיין לא מתחיל לרדוף. הקדוש ברוך הוא רוצה להוציא אותו מהמאורה, רוצה להוציא אותו מהארמון, שיתחיל לרדוף, כדי להטביע אותו בים צוף. איך עושים? משגעים אותו. רואים לו שעם ישראל חוזר, המרגלים חוזרים, המצלמות מראות שהוא חוזר בחזרה, באים לפרעה לא תשמע, מסתפחו, חוזרים בחזרה. הוא יוצא לרדוף אחריהם, זאת המטרה. אומרת התורה, ויעשו כן. מה ויעשו כן, מה קרה? אני מקריא לכם רש"י, רבותיי. להגיד שבחן, ששמעו לכל משה, ולא אמרו, איך נתקרב אל רודפנו? איך אנחנו יכולים להתקרב לרודפנו? אנו צריכים לברוח. ברחנו ממצרים, ועכשיו חוזרים בחזרה. איזה מין דבר זה? ברחנו וחוזרים בחזרה. אלא אמרו, מה כולם אמרו? אין לנו, אלא דברי בן אמרם. מה הם אמרו? מה שמשה רבינו אומר, אנחנו אחריו. שואלים המפרשים, למה אין לנו אלא דברי בן אמרם? איך צריך לומר? אין לנו אלא דברי משה. למה בן אמרם? אומרים המפרשים, פשוט מאוד. הם באו ואמרו, אנחנו כבר רגילים, שאמרם יום אחד אומר ככה, מחר אומר ככה. רגילים כבר. אמרם אמר יום אחד להתגרש, יום אחד אומר להתחתן. ומה קרה בסוף? יצא מזה משה רבנו. אין לנו אלא דברי בן אמרם. אם משה רבנו אומר עכשיו הלוך, מחר חזור, הכל בסדר. ראינו כבר שאומר הלוך וחזור נולד משה רבנו, מה שהוא אומר הולכים אחריו. לכן הוא אומר, אין לנו אלא דברי בן אמרם. טוב, למדנו הלאה. מה כתוב אחרי זה? אומרת הגמרא, עמדו כולם והחזירו את נשותיהם.
אמרה מלאך קידש את אשתו, החזיר אותה בחזרה. אומר, אמר רב יהודה ברב זבידה, שעשה לה מעשה ליקוחין, ויקח, עשה לה מעשה ליקוחין, הושיבה בהפריון, הושיב את יוכבד בהפריון, ואהרון ומרים מרקדים לפניה, ומלאכי השרת אמרו, הם הבנים שמחה. שמעתם? יש שם שני אנשים, שני מלאכים ששרים, מלאכים, ומה יש לנו חוץ מזה? אהרון ומרים רוקדים, חתונה בחוג המשפחה. יופי, זה הכל. חתונה מצומצמת, חתן, כלה, שני רוקדים ושני שרים. יופי, זה הכל. רבותיי, אני רוצה לשאול, למה צריך לעשות חתונה? למה צריכים לרקוד? מה הריקוד? שואל רב אברום יפן, תגיד מה אתה רוקד? מה קרה משהו? ירשת, החזרת, התבטלה הגזירה של כל הבן הילוד הרות השלירו? יבלדו ילדים, מה התוצאה שתהיה? יתפסו אותם, יזרקו למים. הבן שלך שיבלד, גם יכולים לזרוק אותו למים. אז מה הריקוד? מה אתה רוקד? מה קרה? ברוך השם, הכל בסדר, החלטת, הבת שלך אמרה, הכל טוב מאוד. יפה מאוד. מה הריקוד? חוזרים, אין ברירה, צריכים לחזור. תוסעים, רוקדים, משה רוקד זה מהארון, מרים, מלאכי השרת, מה הריקוד? אומר רב אברום יפן, אתה יודע מה כתוב כאן? אדם צריך לדעת, כשיש גזירה, לא לאבד אשתונות. צריך לדעת, לא לאבד אשתונות. אם יש גזירה, צריכים להמשיך את השגרה ולהכניס ביטחון בקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, אני לא עושה שום דבר, כמו שחזקיה אמר, אני לא אתחתן כדי שלא יצא מנשה. בעד יקבשי רחמנה, למה לך? תתחתן, תעשה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לך. תן לקדוש ברוך הוא לנהל את המערכה. אבל יש כאן עומק נוסף. יוכבת אמרה, מרים אמרה לאבא שלה, אבא, גזירתך קשה משל פרו. פרו שרוצה לקחת את הילדים, רוצה לייאש אותנו. לקחת ילדים, לזרוק אותם למים. ומה לזרוע בנו? ייאוש. כשאתה בא ואתה אומר לא להתחתן, אתה אומר להתגרש, אתה זורע עוד יותר ייאוש ממה שהיה בעם ישראל. לא כך צריך לעשות. אנחנו צריכים להמשיך לשמוח בעבודת השם. הייאוש הוא מחלה נוראה. אסור לנו להתייאש, להמשיך הלאה את עבודת השם. ולכן אהרון ומרים רקדו. למה? כי היא אמרה לאבא של האבא, התפקיד שלנו גם בעת הזאת, גם בשעה שזורקים ילדים למים, להיות בעבודת השם בשמחה. עד כאן הדברים שאומרים המפרשים. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בואו ניכנס לנושא מאוד מאוד מסוים. רבותיי, כדי להבין את הדברים כתוב בחז"ל הקדושים. אתם יודעים למה עמדה שם מרים מרחוק? אומרים חז"ל, כתוב בפסוק שמופיע שמרים הנביאה עמדה שם ותצב אחותו מרחוק. שואלים חז"ל למה? אומרים חז"ל, אומר רב נחמן, אומר רבי, מלמד שהייתה מתנבט ואומרת, מה אומרת? עתידה אמי שתלד בן שיושיע את ישראל. הילדה בשש קיבלה נבואה. מה הנבואה? עתידה, אמא שלי ללדת את מושיעם של ישראל. כיוון שנולד משה רבינו, התמלא כל הבית כולו הוראה. משה רבינו נולד, כל הבית התמלא כולו הוראה. עמד אביה ונשקה על ראשה ואמר לה, ביתי, נתקיימה נבואתך. וכיוון שהטילוהו ליאור, עמד אביה ותפחה על ראשה ואמר לה, ביתי, איך נבואתך? התנבט שיש משיעה, הנה זורקים אותו לתוך היור. והיינו דכתיב, תתסב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. לידע מה יהיה בסוף נבואתה. היא רוצה לדעת מה יהיה בסוף. היא עשה התנבא שיבוא גואל. איך הגואל אם זורקים אותו בתוך היור? לכן, ותתסב אחותו מרחוק. בא המדרש, ילקוט שמעוני, ואותו דבר מופיע בבעל הטורים. ברגע שמגיעה בתיה בת פרעה לרחוץ על היור, כמו שחז"ל אומרים שירדה לרחוץ מגילולי בית אביה, כתוב בפסוק, ותבטח ותראו את הילד, והנה נער בוכה. שואלת הגמרא במסכת סוטה, ילד או נער? כתוב ותבטח את הילד, ראתה ילד, והנה נער בוכה, זה ילד או נער? מה היה שם? אומרת הגמרא, הוא ילד וקולו כנער. אז זה ראתה ילד, אבל יש לו קול של נער. כך אומרת הגמרא. דברי רבי יהודה, אמר לו רבי נחמיה לרבי יהודה, עשיתו נכה, עשית אותו בעלמום, ילד עם קול של נער, איזה מין צורה זו. תראה לך ילד קטן בוכה בקול של אדם מבוגר, זה לא נשמע טוב, עשית אותו נכה, יפה מאוד. כך הוא אמר לו. בא ילקוט שמעוני ואומר, אתה יודע מי בוכה? אחד אמר המלאך שהיה עם מוישה רבינו, הוא פרץ בבכי.
ואחד אמר, אהרון הכהן, הוא פרץ בבכי. סימן שמה? שלא רק מרים הנביאה הייתה שמה, מי גם היה שמה? אהרון הכהן, כך מביא בעל הטורים כאן, והנה נער בוכה. זה אהרון הכהן, אלה הדברים שיש לנו. כותב הפענח אחרזה, אומר, שאהרון היה בוכה על הילד, היולד, מאמת מה, פן תקרנו אסון במים. ומתוך כך חמלה עליו ואמרה, מילדה עברים זה, ולא אסופי או שטוקי שדרכן גם כן להיות מושלחים. אומר הפירוש רזה דמאיר על הפענח רזה, ידע שום ילדי העברים, למה? כיוון שראתה את אהרון שניכר בו שום מן העברים, הוא לבש בגדים של יהודי, מלא תינוק, אתה לא רואה שום דבר, בגד, כובע, וזה אתה לא רואה מהו, אבל אהרון היה נראה כמו יהודי, שראתה שהוא בוכה, זה אחד מהסימנים שהוא שייך לעם ישראל, למה? כי ישראל רחמנים, בישנים וגומלי חסדים, כך כותב גם המנחה בלולה, והנה נער בוכה זה אהרון, שמה? ששמעו אמו לשמירת התיבה, וכשראה שבת יבת פרו לוקחת אותו, לכן היה בוכה, ולזה הרגיש הבת פרו שהוא עברי. בא מהרם שפירא מלובלין ואומר, בוא, אני רוצה לגלות לך משהו. אומר המהרם שפירא מלובלין, דע לך, מוישה רבנו ידע שהוא ינצל, קטן שלוש, שלושה חודשים בתיבה, הוא ידע שהוא ינצל, לא הייתה לו בעיה, אז מה הוא בכה? והנער בוכה, הוא בכה על הילדים שלא ינצלו. הבכי שלו היה כנער על אותם ילדים שנזרקו ליאור ולא יצאו החוצה. על זה הוא בכה, אומר המהרם שפירא מלובלין. הבכי שלו לא היה בכי על עצמו. והנה ראתה ילד ונער בוכה, הוא בכה כמו ילד מבוגר. על מה? על הילדים האלה שנזרקו ליאור ושיזרקו ליאור. על זה היה עיקר הבכי שלו. רבותיי, אם אלה הדברים, למדנו מכאן. גם אהרון מחכה שם וגם מריה מחכה שם. שניים יושבים שם, מחכים לראות מה יקרה עם הילד הזה שנמצא ביאור. רבותיי, בוא נלך לאחר שמשה רבינו כבר הובא לבית של פרעה, כתוב בפסוק. ויגדל משה ויצא אל אחיו, ויר בסבלותם, ויר איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. שואלים חזל במדרש, פרשה א' עוד חב זין, ויגדל משה ויצא אל אחיו, ויר בסבלותם, אני לא מבין, הוא היחיד שגדל? מה זה ויגדל משה? כל ילד גודל. מה זה ויגדל משה? אלא הכל גדלים. אלא לומר לך, שגדל שלא כדרך העולם, ויצא אליך, שתי יציאות יצא. פעם הראשונה יצא, וראה איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, ויצא ביום השני, ורואה שני עברים ניצים. זה מה שראה משה רבינו. רבותיי, בא רב אברום יפן, בספר שלו, המוסר והדס, ושואל שאלה מאוד יפה. למה משה רבנו יצא מהארמון? הוא יודע שהאחים שלו סובלים. הוא יודע. הוא נמצא בארמון של פרעה, מגיע שר הביטחון, מגיע שר הרווחה, מגיע שר הבינוי והשיכון, אומר לנו, איך מתקדם? רמסס, פתאום רמסס, אל תשאר, התחילו לבנות, שקע, יש בעיה, הבאנו מהנדסים, עושים, בונים, עושים כל מיני דברים. הוא יודע. הוא יודע שמי שסובל שם זה האחים שלו. הוא מתמצא בכל מה שנמצא שם. מי השיג להם את הפטור של יום השבת? מי השיג להם? משה רבינו. אז הוא נמצא בתוך הארמון, שואל רב אברום יפן, למה הוא יצא החוצה? הוא יוצא לראות בשלום אחיו, בשביל מה הוא יצא החוצה? לא היה יותר טוב, אילו משה רבינו היה נשאר, משה רבינו היה נשאר בארמון, ומשיג לעם ישראל כל מיני הקלות. הוא יצא החוצה, מה הוא ראה? הוא ראה שהרגליים שלהם פצועות, מקבלים מכות מלבנים, מקבלים מכות מקוצים, הם רואים שמקבלים מכות על כל כיוון אפשרי. למה אתה יוצא החוצה? פשוט מאוד, תשב בארמון, תשים מישהו שיבוא, יעדר לך מה קורה שם, ותגיד לפרעה, תשמע, שמעתי שהיה הרגל שלהם נוזל לדם, שמעתי שזה נפגע, בבקשה, אני מבקש לדבר עם משרד הבריאות, להקים שם מרכז של תרם, להקים שם מרכז של, אני יודע, של משרד הבריאות, שיש שם חדר מיון קדמי. מה אתה יוצא מזה? בשביל מה יצאת? מה אומרים חזר? הלך ושם על הכתפיים של כולם וסידר להם את החבילות על הגב, כך אומרים חז"ל. אומרים חמידש, אומר להם, ויער שהיה רואה בסבלותם ובוכה ואומר, תנו לי, חבל לי עליכם, מי ייתן מותי עליכם, מה שאין להכה קשה ממלאכת עתיד. והיה נותן כתפיו, ומה עושה? הוא מסייע לכל אחד. רבי לזר בנו של רבי יוסי הגלילי אומר, ראה מסוי על גדול הקטן ומתי קטן על גדול, ומסו איש על אישה, ומסו אישה על איש, ומסו זקן על בחור, ומסו בחור על זקן. והיה מניח דרגון שלו, והולך ומיישב להם סבלותיהם. מה עושה? הוריד את הדרגון, אתם יודעים מה זה דרגון?
הוריד את בגדי המלכות שלו. היה לו בגדי מלכות, הוא בן של מלך. מוריד את זה, לבס תרבל עבודה, והלך לעבוד איתם יחד. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה הנחת עסקיך, והלכת לראות בצערם של ישראל, ונהגת עם מנהג אחים, אני מניח עליונים ותחתונים ואדבר עמך. הדאוד הכתיב היער השם כי שר לראות, ראה הקדוש ברוך הוא במשה ששר מעסקיו, לראות בסבלותם, לפיכך ויקרא אלוקים מתוך הסנה. עד כאן הדברים שאומרים לרבותינו. רבותיי, למדנו מכאן. משה רבינו מסיר את הדרגון, מסיר את הבגדים, לובש תרבל והולך לעבוד איתם. שואל רב אברום יפין, אלון, בשביל מה? בשביל מה? תסביר לי בשביל מה. תשב בארמון, תמנה נתונים, תשיג להם כל מיני הקלות. דבר עם חברת הבלוקים, שהבלוקים ישקלו במקום קילו וחצי, 800 גרם. תשיג להם הקלות, מתוך המקום, מה יצאת? הלכת לעבוד ועזרת להם. שואל רב חיים פרידלנדר, לכמה אנשים הוא עזר? לכמה אנשים? ביום הראשון שהוא יצא לעבוד, הרי פסק כל יומיים. יצא ביום הראשון, כבר פגש מצרים הכעברי. עזר להם. כמה הוא עזר? ל-10, 20, 30, 50, 100, 200, 500 ביום. בסדר? 500 ביום, עזר להם לסדר את החבילות. אתם יודעים כמה פועלים היו שם? אתם יודעים כמה פועלים היה? 600 אלף. 600 אלף גברים. למי עזרת? לכמה עזרת? 3, 50, 200, 5, 2,000! לא יותר טוב תשב בארמון? תשב בארמון. תשב בארמון, תעזור להם עוד יותר. תן הוראה להוריד את המכסה של הבלוקים. תן הוראה, למה צריך לעשות ככה? 400 לבנים ביום היו צריכים לייצר. תעבוד אצל פרות, תגיד לו, פרו, הלו, השתגעת? 400 לבנים ביום? מה אתה חושב, זה חברת איתונג? מה 400 לבנים? מי יכול לייצר 400 לבנים? בבקשה, תסיר גחלה. עד גיל 50, 300. מגיל 50, 200. תדר להם! מה אתה עושה החוצה? מה אתה הולך לדבר? בשביל מה עשת? כך שואל רב אברום יפן. רבותיי, מה התשובה? השאלה הבאה ששואל רב אברום יפן עוד יותר קשה. הוא יוצא ביום השני, מה הוא רואה? איש מצרי מכה איש עברי. מה הוא עושה? מה הוא עושה? הוא רואה איש מצרי מכה איש עברי. מה הוא עושה? הורג אותו. איך הוא הורג אותו? רבותיי, בשביל מה אתה צריך להרוג אותו? בשביל מה? אתה נמצא בארמון של פרוי, לא? אתה נמצא בארמון של פרוי? יש לך קשרים עם שר הביטחון? קח את הכתובת שלו, טפל בו כמו שעשו לזה ארורי. מה? לא הבנתי. אתה נמצא בארמון, לא? טפל בו! מה אתה צריך להרוג אותו? חוץ מזה, תראה מה הרווחת, הרגת אותו, מה קרה? מה קרה מזה שהרגת אותו? מה? הוא נאלץ לברוח לאיפה? למדיין. זהו, אין משה רבנו. אין משה רבנו יותר בארמון, אין. ברח למדיין, עזר, נגמר. אתה צריך לעשות את זה? למה? קח יהודי אחר, ינקלה, קום מהר, בוא רגע. זה שאתה הרבר, אתה רואה אותו? בבקשה, תגיד ככה וככה, תחסל אותו. אני מפחד, מערכת המשפט פה כולם שמאלנים. מה אחריך? מה? מה אני יכול? אני מפחד. אל תדאג, הוא אומר. אני מכיר אותו, הכל בסדר. תוריד אותו ואני אוריד לך את האישום, הכל בסדר. תן לי, אני אטפל בזה. הוא מביא זוהר. שבאמת משה רבינו רצה לעשות את זה. שאין מר ואיף, אין כה וכה, הוא אומר, הוא חיפש יהודי אחר שיעשה את העבודה הזאת. שלא יתלכלך, הוא בן של מלך. הוא אומר, אני אקח מישהו אחר, הוא יעשה את העבודה, ואני אחר כך אשחרר אותו, בצורה כזו או אחרת. שואל אם ככה, אברום יפן, אז למה? למה אתה מסתבך עם זה? תשאיר אותו, תרשום את הפרטים שלו. יהודי, אל תדאג. 3 ימים והוא לא פה, אל תדאג. אני... אחריות, חטפת מכות, תרשום. 3 ימים, אני שולח אותו לאבא שלו שם השמיים. זהו. הכל בסדר. למה אתה צריך לחרך את הידיים שלך, שאולו בבום יפה? רבוי צי, זה מוישה רבינו! מוישה רבינו לא יכול לראות צער של יהודים! הוא לא מסוגל לשבת בארמון, לא מסוגל! אין לו יכולת לשבת בארמון. עם ישראל סובל, אני יושב בארמון? אין לי יכולת לזה. הוא חייב לצאת נפשית, הוא לא מסוגל לשבת בארמון. הוא לא מסוגל! אתם רוצים ראיה? אביא לכם ראיה. כותב הרב חיים זייצ'יק, מלחמת עמלק. מלחמת עמלק, משה רבינו עולה להר, מרים את הידיים שלו, יפה מאוד. למי היה מלחמת עמלק? מי היה מלחמת עמלק? אתם יודעים מי? באו עמלק להילחם עם מי? את מי שענן פלט אותם מחוץ, נכון? כך כתוב. ויזנה בך כל... הנחשלים אחריך. מי זה הנחשלים אחריך? מי זה? מי זה? מי שענן פלט אותם החוצה. מי הם היו כולם? מי? מי היה? למדבר צדיקים שבדור? מי היו אלה?
ערב רב, מי לא ערב רב? שבט דן שעבדו עבודה זרה, אותם תפס, זרק אותם החוצה. רנן לא רצה אותם. בא המלאק ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. מה עושה משה רבינו? מלחמה. משה רבינו עולה להר, מחזיק את הידיים שלו. חוץ מהעניין, וכי ידיו של משה עושות מלחמה, שובות מלחמה. הולך להילחם, שואל רב חיים זייצ'יק, בשביל מה? שב בבית, תתפלל, תקים עצרת תפילה בית הכנסת, שיתפללו. בשביל מה אתה עומד? אז לא, ודאי שכי ידיו של משה עושות מלחמה או שובות מלחמה. אומר רב חיים זייצ'יק, זה הטבע של משה רבינו. הוא לא יכול לראות בשעת מלחמה לשבת בבית. אני צריך לראות את הצער שלהם. אני צריך לראות את הצער של החיילים שנאבקים ועם חרב ביד כדי להכניע את המלאקים. אני רוצה לראות את זה בעיניים. וזה מה שרש"י אומר. נתן עינוב וליבוי להיות מצר בצרתם של ישראל. הוא אומר, אני רוצה לראות את זה. אני לא יושב בארמון עם משקפת של חיידקים ואני אסתכל מה הולך שם. הוריד את הדרקון, הוריד את הבגדים, הוריד את הכל. אני הולך לסחוב לבנים. למי אתה עוזר? ל-500? ל-700? ל-2000? למי אתה עוזר? כן. משה רבינו, אני חייב להיות שם. אני אחבוש להם את הפצעים, אני אסדר להם את החבילות, אני אעשה, אני לא יכול לשבת בארמון. זו התכונה שלו. משה רבינו, הטבע הפנימי שלו, לא נתן לו לעשות משהו אחר. זה מה שכתוב כאן. עם אלה הדברים, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אומרים לנו חז"ל, דה, כותב רב חיים ויטל, אתה יודע למה נבחר משה רבינו להיות נותן התורה? מכל המין האנושי בחר קדוש ברוך הוא בו. אתה יודע למה? בגלל סיבה אחת. כי משה רבינו היה נושא בעול עם חברו. משנה במסכת אבות, בברייתא בפרק ו', אחד ממ"ח קנייני תורה, מהו? נושא בעול עם חברו. זה המידה של משה רבינו. רבותיי, נשאלת השאלה. בגלל שמשה רבינו היה נותן, עוסק בנושא בעול עם חברו, לכן הוא זכה להיות תפקיד כזה? לכן הוא זכה להיות במעמד הזה? התשובה היא כן. אתה יודע למה? בוא ניתן לך עוד ראיה. אומרת התורה, ויורקו שוטרי בני ישראל, מכאן אתה למד, שהיו כשרים ומסרו עצמם על ישראל, אומר המדרש רבה פרשה ה' עוד ו', וסבלו מכות כדי להקל מעליהם, ולפיכך, אומר המדרש, זכו לרוח הקודש, שנאמר, אספה לי 70 איש מזקני ישראל, אשר ידעת, כי הם זקני העם ושוטריו. שמעת? זקני העם ושוטריו. אומר הקדוש ברוך הוא, הם לקו עליהם, לפיכך יזכו לרוח הקודש, ונתמנו נביאים עליהם. רבותיי, אומרים חז"ל במדרש, אספה לי 70 איש מזקני ישראל, וכי לא היו זקנים לשעבר? מה זה אספה לי? ולא כנאמר במצרים, לך ואספת את זקני ישראל. אלא מפני מה אמרה תורה למשה, אספה לי 70 איש, ללמדך שבשעה שאמר פרעה, הבה נתחכמה לו, וישימו עליו שרי מיסים, קיבץ את כל ישראל ואמר להם, בבקשה מכם, עשו עמי היום בטובה. הלך ולקח מגרפה ועשה לבנים, וכולם עשו בעקבותיו, ומחרות הוא אמר, כמה שעשיתם אתמול, ככה תעשו גם היום. מה הוא עשה? העמיד נוקסים על השוטרים. כל 10 יהודים שעבדו, היה עליהם שוטר יהודי שהשגיח לעשות 400 לבנים ביום. כל יהודי 400, 10 יהודים, כמה זה? 4,000 לבנים. אם לא גמרו את המכסה של 4,000 לבנים, מי חטף מכות? לא אותם 10 פועלים. אתם יודעים מי חטף מכות? השוטר חטף מכות. ומינו אותם ואמר להם, כזה אתם מעמידים בכל יום. ומינה עליהם נוקסים על השוטרים של ישראל, והשוטרים התמנו על יתר העם, וכשאמר להם לא תוסיפו לתת תבן לעם, היו באים הנוקסים ומונים את הלבנים, ואם נמצאו חסרות, היו מקסים הלוקסים את השוטרים, שנאמר, ויוקרו שוטרי בני ישראל. והיו השוטרים מוקים על יתר העם, ולא היו מוסרים אותם בידי הנוקסים, ואומרים, מוטב לנו ללקוט ועל ילקי העם. הם חטפו מכות במקום אנשים שלא גמרו את המכסה. לפיכך, כשאמר הקדוש ברוך הוא למוישה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל, אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איני יודע מי ראוי, מי לא? אני לא יודע מי ראוי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה ידעת, כי הם זקני העם ושוטריו, אותם זקנים ושוטרים, שהיו מוסרים עצמם ללקוט במצרים, במתכונת הלבנים, יבואו ויתלו בגדולה הזאת. לפיכך הוא אומר, אשר ידעת, כי הם זקני העם ושוטריו, ולפי שמסרו עצמם ללקוט על ישראל במצרים, במתכונת הלבנים,
יבואו ויתלו בגדולה הזאת. לפיכך הוא אומר, אשר ידעת, כי הם זקני העם ושוטריו, ולפי שמסרו עצמם ללקוט על הציבור, ונסו איתך במסעם. ללמדך, שישבה לקדוש ברוך הוא את הזקנים למוישה רבינו. מכאן אתה למד, אומר המדרש, שכל מי שמוסר עצמו על ישראל, זוכה לכבוד ולגדולה ולרוח הקודש. לכך כתיב, אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטריו, מי היו אותם שכתוב בהם ויוכרו שוטי ישראל. בא הספר לחי רועי, ומביא מה שהוא שמע ממורו ורבו. מי זה? הגאון רבי מוישה שמואל שפירא, ראש ישיבת באר יעקב. שאל שאלה, שוטרים נבחרו להיות סנהדרין? מילא תגיד לי קיבל רוח הקודש, אני מבין. סנהדרין, אתם יודעים מה זה סנהדרין? אחד שיודע את כל התורה כולו. כל התורה כולו. מופלג שולט בכל התורה כולה, זה חבר בסנהדרין. שוטר שחטף מכות כי לא גמרו את מכסת הלבנים, הוא יודע את כל התורה כולה. בילקוט ספר שופטים כתוב, הסנהדרין, חברי הסנהדרין, לא דיברו מעולם דברים בטלים. חיים העולם הזה 100 שנה, 120 שנה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולם אריכות ימים ובריאות איתנה. לא דיברו דברים בטלים מעולם, וכל שיחתם ושיגם אך בתורה. מה זה קשור לשוטרים? חטף מכות, תיתן לו עלייה בדרגה, יהיה רוח הקודש. מה זה קשור לסנהדרין? מה זה קשור? שואל משה שמואל שפירא. חבר בסנהדרין? איך הוא נהיה חבר בסנהדרין? מה התשובה? אמר משה שמואל שפירא, הגמרא במנחות אומרת, יבוא טוב ויקבל טוב מטוב לטובים. אומרת הגמרא, יבוא טוב זה מוישה, שנאמר ותר אותו, כי טוב הוא, ויקבל טוב זה תורה, דכתיב, כי לקח, טוב נתתי לכם, מטוב זה הקדוש ברוך הוא, שנאמר, טוב, השם לכל, לטובים אלו ישראל, דכתיב וטיב השם לטובים. למדנו רבותיי, שתורה היא טוב, והיא ניתנת מטוב לטובים. אדם שמוכן לחטוף מכות בשביל השני, אדם שמוכן לסבול בשביל השני, יש לו את הכלי קיבול לקבלת התורה. זה הזכות. הקדוש ברוך הוא אומר, כלי קיבול לתורה, מוישה רבינו, אדון כל הנביאים. אתה יודע מה הוא זכה? הוא זכה בדבר אחד, שהוא קיבל על עצמו את הצרות של כלל ישראל. בזה משה רבינו זכה להיות נותן התורה. לאחר שלמדנו את זה בעזרת השם, אני רוצה לומר נקודה אחת. שבט לוי מתחילתו התייחד להיות נושא בעול עם חברו. כך אומרים חז"ל. אומרים חז"ל, אתה יודע איך קרא לוי לילדים שלו? איך הוא קרא? גרשון, קהת ומררי. למה? מה זה השמות האלה? אז אתה יודע מה זה קהת? אומרים חז"ל. גרשון על שם כי גרים בארץ לא להם. קהת ששיניהם קהות. ומררי על שם וימררו את חייהם בעבודה קשה. בשביל מה אתה קורא שמות כאלה? בשביל מה? התשובה פשוטה מאוד. הם לא היו בשיעבוד. שבט לוי היה משוחרר מהשיעבוד. הם לא משועבדים. לא משועבדים. אומר מלוי, לא משועבד, אבל אני רוצה לזכור כל הזמן את העם שנמצא בשיעבוד. אז איך הוא קורא להם? מררי! מררים את החיים שלהם! גרשון, אנחנו גרים! זה המטרה שלהם. רבותיי, אם ככה, נוכל להבין דבר נפלא. כשאמרם לקח את יוכבד, וכבר היו בשיעבוד, ושבט לוי היו פטורים מהשיעבוד, היו, איך הוא קרא לילדים שלו? הוא קרא לבת שלו, איך? מרים, למה מרים? וימהרו את חיים, מהרו את החיים. אהרון, על שם ההיריון, שהתחילו לזרוק ילדים למים. פירוש דבר, אמר, אני לא בשיעבוד, אבל איך אני אזכור? איך אני אזכור? מה עשה מוישה רבינו שנולדו לו שתי ילדים במדיין? הוא קרא לבן הראשון שלו, גרשום, ושהשני קרא, אליעזר, מה היה קודם? אלוקי אבי בעזרי או גר הייתי בארץ נוכריה? מה היה קודם? מה היה קודם? אלוקי אבי בעזרי או גר? אלוקי אבי בעזרי היה קודם. זה היה עוד במצרים, אחרי זה היה גר. אז למה אתה קורא לו גרשום? שם האחד גרשום ושם השני אליעזר, למה? אמר מוישה רבינו, אני גר שמה. אני גר במדיין, אני לא רואה את האחים שלי מול העיניים. אבל אני רוצה לזכור אותו כל רגע. אני גר, זה לא המקום שלי. המקום שלי להיות עם האחים שלי, זה המקום ששם אני צריך להיות. גר, הייתי בארץ תוכיה, להרגיש את זה, זה לא המקום שלי. המקום שלי עם האחים שלי. רבותיי, זה לא רק הוא. אתם יודעים מי התחיל עם זה? הראשון שעשה את זה בנימין. בנימין היו לו 10 ילדים. איך הוא קרא להם?
את כולם הוא קרא על שמו של יוסף. מה הוא קרא? קרא להם שמות. בלה ובכר ואשבל וגירה ונאמן, אחיו הראש מופים וחופים והר. אומר אשי, אומרים חזל, מה זה השמות האלה? כולם על שם אח שלו. בלה שנבלה בין האומות, בכר שהיה בכור לאמו, אשבל ששווה אוהל, גירה שנתגייר באכסניה, נאמן שהנעים ביותר, אחיו הראש שהאחי בראשי, מופים וחופים, שמה? שמן אבי למד, מופים שלמד מפי אבי, וחופים שלא ראה בחופתי ואני לא ראיתי בחופתו, וארץ שירד בין האומות. רבותיי, למה השמות האלה? אח שלו לא נמצא? בוא תזכור את זה בכל רגע. מופים, חופים, לא הייתי בחופה שלו. כל זה כדי להזכיר אותנו, זה המצוין של שבט לוי. כל הספר הזה מבטא את אהבת שבט לוי לעם ישראל, הנשיאה בעול שיש לעם ישראל. אם ככה, בעזרת השם, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בוא נראה דבר נפלא שכותב התפארת יונתן בפרשת השבוע. כותב התפארת יונתן, דע, כי שבט לוי ממנו יצא הגואל, ושבט לוי לא עבד במצרים, פתר אותם פרעה לעבוד. למה הוא פתר אותם לעבוד? יודעים למה הוא פתר אותם לעבוד? פשוט מאוד. בגלל שיעקב אבינו, בהלוויה שלו, ציווה ששניים לא ייקחו את הארון שלו. מי לא ייקח את הארון? לא יוסף ולא לוי. יוסף, הוא אמר, לא נוגע, הוא מלך. לוי עתיד לקחת את מה? את הארון של הקדוש ברוך הוא, עם לוחות הברית, הוא לא ייקח ארון של מתים. ככה נתן הוראה יעקב אבינו. מגיע פרעה ללוויה, הוא רואה שמו 10 שבטים לוקחים ארון, ושתי נכדים, מנשה ואפרים. הוא שואל את יוסף, למה אתה ואח שלך לא לוקחים? הוא אומר, אני מלך, הוא לא מרשה, הוא עתיד לקחת ארונו, הוא שבט לוי מיוחד, הוא לא לוקח ארונות. באותו רגע שהוא אמר את זה, הוא כבר סידר ויזה לפטור מעבודה לשבט לוי. אמר, הם פטורים, יש להם מעמד אחר. תורתם אומנותם, הם לא עובדים. יפה מאוד. הם לא עובדים, הוא שחרר אותם. כותב הספר תפארת יונתן. ראה יעקב, יראה פרעה בקסם, שהגואל של ישראל יבוא משבט לוי. הוא ראה בקסמים ששבט לוי יהיה הגואל. שמח שמחה גדולה. למה? מסיבה פשוטה מאוד. אם שבט לוי פטורים מעבודה, אם הם פטורים מעבודה, לא יכול להיות שיהיה להם גואל. כי הקדוש ברוך הוא לא נותן גואל רק מי שהיה בשעבוד. אם הוא לא היה בשעבוד, לא יכול להיות גואל. רוצים ראיה? הוא לא מביא ראיה, אני אביא לכם ראיה. יתרו, כידוע לכולם, נקרא את זה בעזרת השם, פרשת יתרו, מה כתוב שם? לאחר שיתרו מגיע לבקר את מוישה רבינו, ונותן עצה, שרי 50 ושרי 10, ונותן עצה, ומשה רבינו מקבל אותו, ועושה לו סעודה גדולה, והכל הסתיים על הצד הכי טוב. מה כתוב? ממנה משה רבינו, וישמע משה לכל חותנו, ויעז כל אשר אמר. ויבחר משה, אנשי חיל מכל ישראל, ויתן אותם ראשים על העם, שרי אלפים, שרי מאות, שרי 50, שרי 10. העצה של יתרו התקבל, והחותן שלו נתן עצה, והעצה התקבלה. מה כתוב אחר כך? וישלח משה את חותנו, וילך לו ארצו. זרק הוא אמר לו, בבקשה, יתרו, היה נעים מאוד, בבקשה, לך הביתה. למה אתה שולח אותו הביתה? אז בדרך כלל הבתחנים בחתונות אומרים שברגע שהחותן מתחיל לתת עצות, שזרוק אותו מהבית. כל מה שהוא בא לבקר, נותן לך קפה, קקאו, גת גבינה, הכל טוב. הוא מתחיל להגיד לך איך סדר את הבית, תגיד לו, חותני היקר, היה נעים מאוד, בבקשה, אוטובוס 402 אחרון ב-12, בוא אני אלווה אותך. וצלח אותו לחיים טובים ולשלום. זה מה שאומרים כולם, שרוצים לשמח חתן וקלה ולתת להם עצות כיצד להתנהג. אבל זה מה שכתוב במדרש. כתוב במדרש, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, שלח אותו הביתה. לא בגלל שהוא נתן עצה. מה כתוב בפסוק? כתוב בפסוק, כך אומרים חז"ל. אומרים חז"ל, כתוב בפסוק, ובשמחתו לא יתערב זר. לב יודע מרת נפשו, ובשמחתו לא יתערב זר. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, בניי היו משועבדים בטית ולבנים, וזה יושב בתוך ביתו בבטח באשקט. הוא היה במדיין, ישב בווילה בארסל, על הטיק טק הלא חזור, הבנים שלי סחבו לבנים, הוא עכשיו בעשור פוטו, יעשה תמונות מעמד הר סיני, הביתה! הביתה תזרוק אותו. לא יהיה פה. מי שלא היה בשיעבוד, לא יכול להיות בגאולה. אם ככה רבותיי, פרעה ידע שמי שלא בשיעבוד, לא בגאולה.
שמח שמחה גדולה. למה שמח שמחה גדולה? אמר, אם הגואל הוא משבט לוי, הם לא בשיעבוד, אין גואל, ברוך השם, יישארו תקועים. אומר התפארת יונתן, זה מה שאמר משה רבינו בפרשת שבוע הבא. אין בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעי מפרו ואני, הרד שפתיים, מה כתוב? ולא שמעו אל משה מקוצר רוח. רבותיי, מה זה? למה לא שמעו לעם ישראל? למה לא שמעו? מה קרה? מה הם אמרו? בא משה אומר, אני גואל, רבותיי, אני הגואל, הנה, תראו אותי, הנה, פטרת, נחש, יהיה, כל, הכל טוב. למה לא מאמינים? אומר התפארת יונתן, הם באו, שאלו אותו, תגיד אחד, סליחה, אדוני, מאיזה שבט אתה? אני משבט לב, אני אח של אהרון. אומר הביתה, אל תספר לנו סיפורים שאתה הגואל. אומר, למה? אבא שלי אמר לי שהגואל מגיע מאיזה שבט? יהודה. קוראים לו דוד בן ישי. הוא הגואל משבט יהודה. אם אתה משבט לוי, שלום, להתראות, אל תספר סיפורים. למה? כי זה הגואל, ככה אבא אמר. ככה הוא אמר, לא יסור שבט מיהודה, הוא מחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילה. ולא... הגואל בא משבט יהודה, תלך הביתה, אל תספר סיפורים. מה התשובה? שואלה תפארת יונתן. יש תשובה. קדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, שואל אותה, תגיד, מה אני אגיד להם? מי הגואל שלהם? מה הוא אמר? אהכה אשר אהכה, נכון? זה מה שהוא אמר. מה הוא אומר אהכה אשר אהכה? מה זה? כשם שהייתי איתם בגלות הזאת, ככה אני אהיה איתם גם בגלויות הבאות. אמר לו משה, להגיד להם? אמר, לא, לא, אל תגיד להם. אל תשמור אותם. ישמעו שיש עוד גלויות, ישברו. מה תגיד להם? קש לך אני עליכם. יש רק גואל אחד. אם יש רק גואל אחד, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח, אם יש רק גואל אחד, עד שלא תביא פתק, שואל לך דוד בן ישי, לא נקבל אותך, לא יעזור שום דבר. אמר אם ככה פרו, אם הגואל הוא משבט לוי, אין סיכוי בכלל ש... למה? גואל חייב להיות בדוד המלך, ממשיח צדקנו, אין גואל, אז אין גואל. רבותיי, שמח פרו שמחה גדולה. למעשה, איך יצא גואל? שבט לוי לא עבדו במצרים פיזית, אבל הם עבדו יותר קשה מפיזית. למה? כי כתוב בזוהר, ואימור ראו את חייהם, באבוי דוקושו, בחוימר ובלווינים, כותב הזוהר, בעבודה קשה, בחומר, הכוונה לקל וחומר, ובלווינים, זה ליבוניל חטא, ישבו והגו בתורה. מוישה רבינו מה עשה? מוישה רבינו היה במדיין, אז איך הוא נהיה גואל? יודע איך הוא נהיה גואל? ביותו נושא בעול עם חברו. הוא נסע בעול של עם ישראל, הוא סידר להם את החבילות, הוא לקח את זה על הכתפיים, קשר להם את הרגליים, קיבר להם את הפצעים. זה גואל. רבותיי, אתם יודעים איפה המשיח נמצא? איפה הוא נמצא? בשערי רומי, מה הוא עושה שם? מה הוא עושה בשערי רומי? אתם יודעים מה הוא עושה? קושר את התחבושות ברגליים. משיח דואג לגואלים, דואג לאנשים כשיש להם פצעים. הוא דואג לאנשים פצועים וחבולים, זה משיח. שהצרה של השני היא צרה שלו. זה משה רבינו. רבותיי, כך עשה ירמיהו הנביא. שעם ישראל יצא לגלות, מה הוא עשה? קשר את עצמו עם כל אלה שירדו לגלות. קשר את עצמו בחבלים, בשרשראות, אומר המדרש. כותב רש"י בספר ירמיהו בפרק מ'. זה תכונה של גואל. זה תכונה של אדם שהוא גואל התכונה שלו. במציאות שלו הוא גואלם של ישראל. זאת התכונה. רבותיי, זאת התכונה. אני רוצה ברשותכם להביא עוד נקודה אחת, ובזה בעזרת השם להגיע לקו הסיום. ישנה גמרא, הגמרא נמצאת במסכת מגילה דף כ"ח. שאלו תלמידיו את רבי זיירא. גמרא שמשתרעת על פני שתי דפים. הגמרא דנה שם, למה תנאים האריכו ימים? באו לרב, תגיד, למה הארכת ימים? צריך להבין את השאלה הזאת, אתה בא לרב, למה הארכת ימים? כאילו שזה מציק לך שאני חי, מה אכפת לך למה אני חי? תגיד, למה הארכת ימים? מה, אני מפריע לך? מה אתה מהביטוח לאומי? מה אכפת לך שאני מאריך ימים? מה קרה? טוב, כל אחד יש תשובה. רב זיירא שאלו אותו מה אכפת ימים, בדקתי שם. לא כתוב שצריך לאכול חסה וגזר גמדי ולעשות ג'וגינג. בדקתי, אף אחד לא אמר את זה. אף אחד לא אמר, אבל כיום זה השתנו התוואים כנראה. טוב, אמר להם רבי זיירא, מימיי לא הקפדתי בתוך ביתי. יש לנו את זה, נכון? אפשר לעשות וי, כן? ברוך השם, אז זהו, אחד, יש לנו כבר סיבה לארכות ימים. הלאה. ולא צעדתי לפני מי שגדול ממני, לא הלכתי לפניו. ולא הרערתי במאות הנתונפים, לא נערתי בדברי תורה. ברוך השם, אנחנו לא מערים בדברי תורה, גם לא במקומות המתונפים.
אז אנחנו מה שנקרא מחמירים, בעזרת השם. הוא רק לא חשב מאות נפויים, ויתר. ולא הלכתי דלת עמוד בלי תורה ובלי תפילין, ולא ישנתי בבית המדרש, לא שנת קבעה ולא שנת הרי, לידיעתכם. אלה שחושבים שהם ישנו, יאריכו ימים, יש כאן את המתכון. אדם שרוצה להאריך ימים, לא יושן בשיעורים. שמעתם? כתוב פה. טוב. ולא ששתי בתקלת חבריי. שמעתם? מה זה לא ששתי בתקלת חבריי? חבר שלי, היה לו תקלה, נדפק, לא שמחתי. רבותיי, אם יש מישהו ששמח שהחבר שלו נדפק, אתה לא צריך יותר אויבים. החברים שלך הם האויבים מספר אחד שלך. לא שמחתי בתקלת חברי! מה עלה בדעתך שתשמר בתקלת חברך? מה כתוב כאן? אתה יודע מה כתוב כאן? דבר אחד כתוב כאן. אמר, כשהחבר שלי היה בצרה, והיה לו צרה, אני לא יכלתי לשמוח בשמחה שלי. נולד לי בן, לא יכלתי לשמוח. הרשתי את ביתי, לא יכלתי לשמוח. למה? כי חברי היה בתקלה. אם חברי היה בצרה, מנע ממני לשמוח בשמחה הפרטית שלי. שמעתם מה זה נסיעה בעול? שמעתם מה זה סגולה לאריכות ימים? מה? החבר שלי בצרה, אני לא שמח בשמחה שלי! זה מה שכתוב כאן. רבותיי, אם אלה הדברים, עוד גמרא אחת, בלי נדר, בעזרת השם. ובזה סיימנו. בשעה זאת, מתקיימת הלוויה בירושלים, של הגאון הצדיק רבי מתתיהו סלמון, המשגיח של ישיבת ליקווד בארצות הברית. ארונו הובא הערב לארץ ישראל, ומתקיימת עכשיו הלוויה בישיבת מיר. אני רוצה לומר דבר בשמו, ויהיו הדברים לעילוי נשמתו התורה, הרבה זכויות להרבצת תורה יש לו, ואני רוצה בעזרת השם לומר נקודה אחת, שמופיע בספרו, מה שהוא שמע מפי רבו, רב אריה לייב גורביץ, הוא היה הרב שלו, כמדומני שרבי לייב גורביץ התחתן עם הבת של רבי ללופיאן, הוא היה הרבה שלו, והוא שלח אותו ללמוד אצל רבי ללופיאן בישיבת כפר חסידים. בישיבת פה בכפר חסידים, ברכסים. טוב. הרבה שלו נתן שיעור, והביא גמרא, אני רוצה ללמוד לכם את הגמרא, ברשותכם, גמרא יפה. הגמרא בברכות, דנה, עם תפילת ערבית רשות או חובה? יפה מאוד. אומרת הגמרא, אני לא אקרא את כולה, כי אם אני קורא את כולה זה חצי שעה. אז מה שתי דקות? אומרת הגמרא, תפילת ערבית רשות, אמר רב יהודה משמואל, תפילת ערבית, רב גמליאל אומר חובה, רב יהושע אומר רשות. אמר את הגמרא, אומר אביי, הלוך הכתיבה אומר חובה, ורובי אמר, הלוך הכתיבה אומר רשות. וכך נפסקה הלכה, תפילת ערבית רשות. אם במוצאי שבת זה לא רשות, ערב שבת זה לא רשות, לא ניכנס לסוגיה הלכתית, זה תיתנו למורה הוראה. תנו רבנן מעשה בתלמיד אחד, שבא לפני רבי יהושע, אמר לו, רבנו, תפילת ערבית רשות או חובה? אמר לו, רשות. הלך לפני רבן גמליאל ואמר לו, תפילת ערבית רשות או חובה? אמר לו, חובה. מה שנקרא, סידר בין שניים, חזר בחזרה לרבן גמליאל ואמר לו, ורבי יהושע אמר לי, רשות. מה אתה אומר לי חובה? רבי יהושע אמר לי, רשות. אומר לי, אמתן עד שיכנסו בעלי תריסים לבית המדרש. חכה שיבואו כולם, נפתוח את ההלכה הזאת ונראה מה עושים. כשנכנסו בעלי תריסים, עמד השואל ושאל, תפילת ערבית רשות או חובה? אמר רב גמליאל, חובה. אמר להם רבן גמליאל, החכמים, יש מי שחולק עליי בדבר הזה? יש פה מישהו שאומר לא כמוני? אמר לרב יהושע עליו, אף אחד לא חולק עליך, רבי! אתה הנשיא, אמרת חובה, סגור. מסתכל על הרב גמליאל ואומר, מה? הלא משמחה אמרו לי רשות. אמר לי, יהושע, עמוד על רגליך, בבקשה תעמוד. ויעידו בך, עמד רב יהושע על רגליו ואמר, אלמלא אני חי והוא מת, יכול החי להכחיש את המת. עכשיו שאני חי והוא חי, איך יכול החי להכחיש את החי? היה רב גמליאל יושב ודורש ורב יהושע עומד. לא נתן לו לשבת. והמשיך לדרוש וביזה אותו. הוא עומד ולא נותן לו לשבת. והיה רבי יהושע עומד רגליו עד שריננו כל העם ואמרו לחוץ פית המתורגמן.
עמוד, אל תמשיך לתרגם את הדברים של רב גמליאל, תעצור. הם לא יכלו לעשות את זה. די, הוכחת אותו, שחי ממשיך את החי, די, תן לו לשבת, תעמיד אותו. אמרו החכמים, תשמע, זה כבר לא פעם ראשונה שהוא עושה לו את זה, בוא נדיח אותו, נעשה לו הדחה מכהונת הנשיא. הלכו, הדיחו אותו. מי ימנו במקומו? עד היה דיון. או ימנו את רבי יהושע. ימנו את רבי יהושע, הוא ייפגע, כי הוא הבר פלוקטה שלו. זרקו אותו, שמו את זה שרב איתו, לא. הלכו, ימנו את רבי עקיבא, לא, הוא בן גרים. ימנו את מי? רבי אליעזר בן עזריה. הוא גם עשיר וגם עשירי לעזרה. יפה מרחב. באו, קראו לו, אומר, כבודו יהיה נשיא. בן כמה היה איש? 18 בן פורת יוסף. 18 היה, נו. הלך, אמר, אני שאלת אשתי. ברוך השם, שאלת אשתו. צריך לדעת מה זה שאלת אשתו. הדברים לא פשוטים. נעסוק בזה פעם אחרת. שאלת אשתו, בסוף לקח על עצמו את התפקיד. רבותיי, אני מדלג את כל הגמרא, עובר הלאה. אומרת הגמרא, אחרי שהחכמים פסקו הלכה כרבי יהושע, שתפילת ערבית רשות, והדיחו את רבן גמליאל מנשיאותו, ומינו את רבי אליעזר בן עזריה, החליט רבן גמליאל, אני הולך להתפייס, עם מי? רבי יהושע. אומרת הגמרא, הלך ופייס אל רבי יהושע, כמעטי לבייסי, הוא הגיע אליו הביתה, חזיה להשיטה דביתה דמשחרון, הוא ראה שכל קירות הבית שלו שחורים, אמר לו, רבי גמליאל, רבי יהושע, מכותלי ביתך אתה ניכר שפחמי אתה. מהקטנים של הבית אני רואה שאתה פחמי. אתה מתעסק עם פחם, או שאתה נפח, או שאתה... אומר לו, רבי יהושע לרב גמליאל, אוי לו לדור, שאתה פרנסו, שאי אתה יודע בצערם של תלמידי חכמים, במה הם מתפרנסים, ובמה הם ניזונים. איך יכול להיות נשיא ישראל, לא יודע שיש לו תלמיד כמו רבי יהושע, ואין לו פרנסה, והוא צריך לעבוד בעבודה מבוזה כזאת של נפח. כבודם שתלמיד החכמים, אתה נותן לי להתבזות, איך אתה נשיא? רבותיי, פלא פלאי פלאות, מה זה מפריע להיות נשיא? אני חשבתי תמיד, מה זה נשיא? מה זה המילה הזאת נשיא? אתה יודע מה זה נשיא? מרומם, לא? הוא ניסה? מעל כולם, זה נשיא. אומר עוללות אפרים, לא. אומר הספר עוללת אפרים, אתה יודע מי זה נשיא? שנושא בעול כל העם על הכתפיים שלו. זה נקרא נשיא. נשיא שנושא את העול של כל עם ישראל על הכתפיים. אז יש נשיא לבני אפרים, ויש נשיא לבני מנשה, ונשיא לבני זבולון, ונשיא, הוא לוקח את כל התיק של השבט שלו. אומר לו רבי יהושע, איך אתה רוצה להיות נשיא? איך תסביר לי? אם אתה לא יודע שאדם כמוני, ראש סנהדרין, צריך לעבוד בתור נפח כדי להשלים השלמת הכנסה. אני לא עושה את זה בחנות, כי אסור לעשות את זה ברבים, זה לא כבוד התורה. אני עושה את זה בבית. ואתה לא שואל אף פעם, תגיד, מאיפה רבי יהושע מתפרנס? אתה לא מתעניין? איך אתה יוהן נשיא? אומר הרב מתיתיהו סלמון בספר שלו, אומר רב מתיתיהו סלמון, שמעתי, מרברון לב גורביץ, שאמר, מה הוא ענה לו פה? אמר לו, תשמע, להיות נשיא, להיות מוישה רבינו, צריך להיות נושא בעול עם חברו. אחד שלא נושא בעול עם חברו, לא יכול להיות נשיא. לא יכול לכוון לעסוק כשמייסה, אני מדהיל חטא. אתה רוצה לעסוק כשמייסה? דבר אחד, תהיה נושא בעול עם חברו. זה הכוח של מוישה רבינו שנהיה נותן התורה. זה הכוח לשוטרים במצרים שהפכו להיות מה? השוטרים במצרים שהפכו להיות מה? זקנים. בכוח מה הם יהיו זקנים? אתה יודע בכוח מה? אומר הרב מתיתיהו סלמון, אומר הרב מוישה שמואל שפירא, זכר צדיקים לברכה, הסיבה היא ביותו נושא בעול עם חברו. אחד שלוקח נושא בעול עם חברו, זה הכוח שיש לו לעסוק כשמי סלי בדי הלכתה. אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה כל כך קשה, צריך לדעת, בני עדות אשכנז אומרים פעמיים ביום, בשבוע, שני וחמישי, מה אומרים? אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה. מה זה כל בית ישראל? בשבויה יכול להיות 10 אנשים, יכול להיות 20 אנשים, יכול להיות 100 אנשים. אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה? מה התשובה? אם יש בשביה 5 או 10, כל עם ישראל נמצא בצרה. כולם נמצאים בצרה. שיש צרה היא הצרה הזאת של כולם. כולם נמצאים בתוך הצרה הזאת. זה מה שכתוב כאן.
והפורש מן הציבור ואומר, אני אלך לאכול רגיל, אני אשתה רגיל, עליו הכתוב אומר, באים שתי מלאכים ואומרים, אתה לא תראה בנחמת הציבור. אי אפשר לנהל חיים רגילים. בשעת מלחמה, בשעת צרות לעם ישראל, אתה יודע דבר אחד, חייבים להיות נושא בעול עם חברו. אנחנו לא יכולים להצטרף למלחמה, ולא יכולים לטפל בחולים. אבל דבר אחד אנחנו יכולים. להתפלל, אנחנו יכולים. להוריד מתענוגות העולם הזה, אפשר. אפשר באפשר. ראיתי מודעה של רבנים, שבימי שני וחמישי בשויבבים, לא לאכול בשר. כך הורו כמה וכמה רבנים. למה? שעת צרה. אז בשר תוריד. אתה זה יכול בשר? ואם לא תאכל בשר שני וחמישי, מה קרה? תאכל טבעול. צריכים לצום, לכתחילה, בשויבבים. אתה לא יכול לצום, לפחות תמיד מהאוכל שלך, תמיד מהתענוגות, תאכל את המינימום שבמינימום. זה מה שכתוב כאן. משה רבינו נבחר להיות נותן התורה, ביותו נושא בעול עם חברו. כל אחד שרוצה להיות אדם שמלא בתורה ומלא בירת שמיים, שהצער של הזולת יהיה צער שלך, הקדוש ברוך הוא, אם הוא היה נויחי בצורו, הוא אסור בזיקים, הקדוש ברוך הוא קשור בזיקים, אני בתוך הגולה, הקדוש ברוך הוא נמצא בגולה, אומר רש"י בספר ירמיהו, אחד שאוכל רגיל ושותה רגיל, ואומר הפסוק, הוא מחלל שם שמיים, כי מה הקדוש ברוך הוא בצער, למה אתה לא בצער, זה חילול שם שמיים. היא רצון, בעזרת השם, השבת שבת מברכים חודש שבט, יזכנו הקדוש ברוך הוא שבט ראשי תיבות, שנתבשר בשורות טובות, והיא רצון בעזרת השם, שנזכה לשמוע על ביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן.